פיתוח בבית תוכנה ירושלמי שנקרא זיו מערכות. אנחנו בית תוכנה לא גדול במיוחד, אצלנו משהו כמו 50 איש בסך הכל, מתוכם 20 זה צוות הפיתוח שלי. אני אגיע אחר כך קצת יותר לספר. אני, חוץ מהעבודה, ה-day job שלי, אני מתעניין הרבה וגם יועץ במפגש של שלושה צירים מאוד חשובים בעבודה שלנו, שזה הציר הטכנולוגי, הציר האנושי, מה שקוראים ההון האנושי, ניהול ההון האנושי, והציר של הביזנס. אז על זה אולי, לזה אולי נגיע קצת בהתחלה. בואו נתחיל. מי מכיר את הבחור הזה? כן? מה זה? נראה לך מוכר. מה זה? אתה סגור את זה? כאילו זה? אוקיי, טוב, בואו נלך לאט לאט. הוא נפטר ב-2012, הוא נולד ב-1920, ואתם כולכם מכירים קצת מהעבודה שלו, בסדר? הוא מתעסק, הוא אחד מהמייסדים של מה שנקרא פסיכולוגיה קוגניטיבית. אתם שואלים את עצמכם עכשיו מה לי ולפסיכולוגיה קוגניטיבית, אני אתן לכם את השם שלו, אתם גם כן לא תלכו הרבה קדימה, קוראים לו ג'ורג' ג'יי מילר, מי שיכול להגיד מה הוא תרם לנו? כולנו מכירים. הוא תרם לנו את המספר 7, אוקיי? פלוס מינוס 2, מישהו כבר בעניין? אוקיי, מה זה 7 פלוס מינוס 2? 7 פלוס מינוס 2 זה מכונה מספר הקסם 7 פלוס מינוס 2, כן זה? זה ה-short term memory שלנו, זה הזיכרון, איך זה נקרא בקש אל... זה הזיכרון הקרוב למעבד. שומרים לנו לזכור כמה מילים, מתחילים להגיד לנו כמה מילים, עד 5 אנחנו רובנו נהיה בסדר גמור, הממוצע יגיע ל-7 ולא הרבה יעברו את ה-9. אוקיי, יש פה כנראה איזו התפלגות נורמלית, אבל זה התרומה של הבחור הזה לחיים שלנו. ואת הבחור הזה כולם מכירים, נכון? נכון שהוא מאוד דומה לו? טוב, זה לא הוא. הוא נפטר ב-2002, מישהו מזהה אותו? כי כולכם... יפה, מי אמר? יפה מאוד. מה התרומה שלו לחיים שלנו? יפה מאוד. אז זה באמת האלגוריתם שקרוי על שמו. כולנו למדנו אותו איפה שלמדנו. זה נותן לנו את המציאה של הזה, אבל הוא עושה של הנתיב הקצר ביותר על גרפים מרחקים ידועים, אבל הוא תרם מסתבר גם כמה תרומות מאוד רציניות למי שקורא את הערך שלו בוויקיפדיה. כל הנושא של נעילות, כמו שאנחנו משתמשים בו היום, זה פרי עבודה תיאורטית שלו, והוא פרסם מאמר שאולי גם שמעתם עליו, מישהו שמע על המאמר הזה, Go to statements considered harmful, כן? זה מאמר מאוד מפורסם שהתחיל בעצם את הדיון שגורם לנו להימנע מגו-טו בתכנות שלנו. אז הבחור החכם הזה אמר דבר כזה. הבחור החכם הזה אמר 7 פלוס מינוס 2 זה לא הרבה, ותוכנה זה דבר מסובך. אוקיי, אתה מדבר על המרכיבים של התוכנה, אבל הוא אמר משהו כזה שתוכנה היא מסובכת מדי בשביל המוח שלנו, ולא רק בשביל המוח של עומר סימפסון, בשביל המוח של כל אחד מאיתנו. אוקיי? זה מה שהוא טען, והדבר הזה הביא אותנו להבנה כזאת שהמטרה מספר אחד שלנו בפיתוח תוכנה צריכה להיות Managing Complexity. אוקיי? אנחנו רוצים לנהל את המורכבות שלנו. עכשיו, מה שאני רוצה לספר לכם היום, וזה בעצם בעיניי Managing Complexity זה Software Craftsmanship. אוקיי? מי שיודע לבנות תוכנה בצורה כזאת שהוא מסוגל לנהל את המורכבות בצורה אפקטיבית, ותכף נדבר על כל הדברים שנובעים מזה, הוא בעצם הגורו של סופטוור קראפטמנשיפ, אוקיי? אז אני אפרוט את זה לפרטים, אני אנסה להראות איך הדברים האלה, בחלק הראשון של ההרצאה אני אנסה להראות איך בעצם כל הדיזיין פאטרנס שאנחנו עובדים איתם, לא, אני לא מתכוון דיזיין פאטרנס, אני מתכוון יותר לפרקטיקס של התכנות, כל החבר'ה האלה, עקרונות סוליד וכל העקרונות האלה מתייחסים לדבר הזה, ואחר כך אני אנסה לדבר על איך אנחנו בארגון שלנו מטפחים את הדברים האלה. אני כמעט לא אראה שום דוגמאות קוד, יש לי קטע קוד אחד, אבל אני מקווה שבכל זאת נצא יותר חכמים בסוף. את הבחור הזה מישהו מכיר? מה? אוקיי, הוא היה בתקופה קצת מוקדמת יותר, הוא היה גיק פילוסופר, אוקיי, קוראים לו אריסטו.
אריסטו אמר דבר כזה. אריסטו אמר שיש, העולם מתחלק לדברים שהם אסנשל לעומת דברים שהם אקסידנשל. בתרגום לעברית זה דברים שהם מהותיים, אולי לדברים שהם מקריים. אוקיי? זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על מכוניות, אז אנחנו יודעים שזה אסנשל שלמכונית יהיו גלגלים כדי שהיא תהיה מכונית. זה חלק ממה שעושה אותה מכונית. זה שיהיה לה מנוע זה גם כן חלק ממה שעושה אותה מכונית. לעומת זאת, זה שלחיפושית יש מנוע ארבעה צילינדרים ולדבר הזה נניח שמנוע V8, זה לא דבר אסנשל, זה דבר מה שנקרא אקסידנשל. במקרה לא הוא יש ככה, לא הוא יש ככה, גם אם היה מתחלף ביניהם או שהיה קצת אחר, זה לא היה משנה. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על המורכבות של פיתוח תוכנה, עברנו הרבה עם השנים בנושא הזה. למשל, פעם היה לנו בעיה שמחשבים מדברים בשפות בינאריות. כשאני אומר פעם, כן, כולנו יחסית צעירים, כן, אנחנו מדברים על כמה זמן יש לנו את המדעי המחשב, 80 שנה אחורה, אז באמת כולנו למדנו אסמבלר בכיתה, אבל פעם גם היו צריכים לעשות, לכתוב באסמבלר. והדבר הזה הוא מיסמאץ' מאוד גדול מבחינתנו, אז התפתחו שפות תכנות, עברנו כמה דורות של שפות תכנות, פתרנו את הבעיה הזאת. אחר כך היה לנו בעיה שמחשבים הם מכונות באץ'. אנחנו כולנו יודעים, אם אתם פה בחדר, כנראה שאתם יודעים שבסוף המחשבים הם מכונות באץ'. כן, הם עושים אחד-אחד, ומקסימום אם יש כמה ליבות, אז הם עושים כמה דברים במקביל, ודאי לא כמו שאנחנו בונים מעל זה הפשטות כמו סרדים ודברים כאלה. אז הייתה לנו בעיה עם זה, ופתרנו את זה עם כל מיני בעצם שיטות של inversion of control וחלוקה כזאת שאנחנו נותנים למישהו אחר לנהל את התור של המשאבים, אבל בסופו של דבר פתרנו את הבעיה הזאת פחות או יותר. יש לנו פער גדול בין הכתיבה של הקוד והכתיבה של האלגוריתם לבין הריצה. אנחנו עוברים הרבה תהליכים בדרך, אנחנו צריכים לעשות build, אנחנו צריכים לעשות, אני מניח שיש פה יותר מבן אדם אחד שיצא לו שהוא כתב קוד באדיטור ואחר כך היה צריך לעשות לו קומפייל ואולי לינק כדי לראות אותו רץ. רק אני זקן כזה? לא? בסדר, אז היום יש לנו ID, לוחצים F5. אני רואה לפעמים מגיעים אליי חבר'ה צעירים, מה זאת אומרת? לוחצים F5 וזה רץ? מה? ספריית בין? דיבאג? מה זה? בקיצור, אז גם את זה פחות או יותר פתרנו עם ההתקדמות שלנו סביב הנושאים שקשורים לסביבת פיתוח ובעצם כל הדברים האלה. מחשבים גרועים במה שנקרא קונקרנסי, לא נכנסתי יותר מדי, אבל כולנו יודעים שיש אישוס שסובבים סביב נעילות וסביב דברים כאלה. גם הדבר הזה הוא work in progress, אנחנו מתקדמים בזה, יש לנו הרבה פתרונות לזה, גם מבחינת כלים אנחנו משתפרים, גם הפשטות שלנו טובות יותר, כל מיני דברים שקשורים לשפה, אנחנו עובדים עם שפות פונקציונליות כשזה הדבר שאנחנו צריכים, וגם השפות הפרוצדורליות משתפרות גם בדברים האלה, מי שעוקב אחרי מה שקורה בדוטנט למשל, יודע שהכניסו שם ה-wait, אומר משהו למישהו. בקיצור, גם הנושא הזה נמצא תחת טיפול, ולמחשבים יש גם מגבלות פיזיות, שלפעמים את הבעיה שצריך למדל, קשה להם למדל. אז הבעיה הזאת הייתה בעיה, יש פה מישהו שקרא למשתנים בשמות קצרים בגלל שהיו מגבלות פיזיות? יש דבר כזה פה? כן, הפתיקים מרימים ידיים. אוקיי, אז המגבלות הפיזיות בעצם הלכו וירדו. אני לא מסמן פה וי, כי גם הדרישות קצת הלכו ועלו. מי שמתמצא ויודע שהיום מתעסקים עם ביג דאטה, וצריכים להמציא את הגלגל מחדש בהרבה מובנים גם בשביל הנושאים האלה. אחרי שכבר התרגלנו לגלגל של הסיקוול שעבד לנו יפה, אז עכשיו גוררים אותנו לתוך הדבר הזה, אבל אנחנו, מצבנו הולך ומשתפר בנושא הזה. אבל הסעיף האחרון פה הוא הברייק שלנו. בגלל שתוכנה ממדלת עולם אמיתי, מה שאנחנו אוהבים לקרוא problem domain, אוקיי? אנחנו אוהבים, זה בעיה. זה לא התוכנה שלנו, זה העולם, זה בעיה. הלקוחות זה בעיה, אנחנו. בקיצור, מה שאני מנסה לומר פה, כל מה שאני אומר זה בעקבות הספר, לא אחריותי, זה שיש פה דברים שהם אקסידנטל ויש פה דברים שהם אסנצ'ל. המורכבות של פיתוח תוכנה תמיד תהיה
אחת הבעיות המרכזיות שלנו. ככל שנצליח לפתור יותר ויותר בעיות שהן מקריות, המורכבות תישאר בגלל שאנחנו תמיד צריכים להתמודד עם עולם, והעולם מורכב. העולם מורכב. כל מי שמסתובב בעולם יודע את זה. אנחנו אוהבים לשבת ליד המחשב, אבל העולם מורכב. אוקיי. איך פותרים את הבעיה של המורכבות? טוב, קודם כל לא פותרים אותה, כן? זה ברור. העולם מורכב, הוא יישאר מורכב, אנחנו לא מנסים לפתור אותה, אבל אנחנו צריכים בעצם לנהל אותה. זה בעצם האסנשל של מה שבעצם אמרתי קודם. אנחנו צריכים לנהל את המורכבות הזאת. אז איך מנהלים מורכבות? וואלה, one thing at a time, אוקיי? אנחנו רוצים להתמקד. נכון שזה מעצבן הדבר הזה? טוב, אז אני מעביר לכם את זה למישהו הרבה יותר נחמד. אוקיי? והמוטו שצריך להיות לנו כשאנחנו מתנהלים סביב פיתוח זה care about less. בסדר, אני רוצה שבכל שלב נתון מתוך השבעה כדורים האלה שאני מחזיק באוויר, אני אצטרך להחזיק רק שבעה. כי כשאתה מחזיק שבעה כדורים באוויר ומישהו בא אליך ואומר לך, עשה טוב, תחזיק לי את זה רגע, זה לא עובד טוב. אוקיי? לכן אנחנו צריכים להיות במצב שבכל רגע נתון אנחנו, אכפת לנו מכמה שפחות דברים. בסדר? זה עושה היגיון, נכון? אני ארד לפרטים, אבל זה, פה אני צריך אתכם שתדעו שזה מה שאנחנו רוצים. אז דבר ראשון, צריך לעשות כמה שפחות. אני לא בטוח שאני אראה את המצגת הזאת לבוסים שלי, מה זה? וזה כולם רוצים להיות מומחים, אבל תתפלא, לפעמים אתה בא, אני יושב לפעמים אצל הבוסים שלי, הם אומרו לי, בואו נפתח את זה. מה, השתגעתם? יש פתרונות בשוק, אנחנו נלך לפתח את זה, אבל זה יקר, השתגעתם לפתח את זה פי אלף יותר יקר. הרעיון הזה, תמיד הרי זה ככה, אנחנו יודעים את זה. לכתוב קוד, לשלם למתכנת שכותב את הקוד, זה המקדמה. זה כמו שבעיתון כותבים לך שיש, אתה קורא מודעות כאלה, אתה מסתכל על העיתון, תמונה כזאת של פורד פוקוס כזאת יפה חדשה, מתחת לזה כתוב פורד פוקוס חדשה ב30,000 שקלים. והיתרה באינסוף תשלומים של 2,000 שקל בחודש. בקיצור, לפתח קוד זה המקדמה. את התשלום משלמים אחר כך, כשצריך לתחזק את האינטרפייס שלו עם דברים אחרים, וכשצריך לתחזק את הקוד עצמו. וכמובן שבשלב שהלקוחות עושים QA. טוב, אז דבר ראשון, do as little as possible. זה כלל טוב, כולם מזדהים. דבר שני, divide and conquer, כן? אנחנו רוצים, ככל שניתן, לחלק את העבודה שאנחנו עושים ליחידות שהן, ככל שהן יהיו קטנות יותר, יהיה לנו קל יותר לנהל אותן. אוקיי? העיקרון הבא, hide the details. אנחנו לא רוצים לדעת את הפרטים של מה שאנחנו לא צריכים לדעת ברגע זה. זאת אומרת, מספיק לי שבעה כדורים באוויר, אני לא צריך לדעת גם דברים נוספים. אוקיי? אני צריך כל הזמן למקד את עצמי לכמה שפחות. עכשיו, לזה יש הרבה, הרבה, הרבה השלכות, אבל ההשלכה העקרונית של זה אומרת בעצם שאנחנו צריכים לפרק את העולם שאליו אנחנו מתייחסים גם לחלקים שהם קטנים ואטומיים ככל האפשר, וגם לדבר על abstractions. Abstractions בעברית זה אולי הפשטה או רמות הפשטה. אתן לכם דוגמה שבתור אנשי קוד אני מקווה שתסדר לכם את הראש. כשאני נניח מתעסק עם איזשהו אוסף של employees, בסדר? טקסטבוק, כן? employees. אז יש רמה מסוימת שבה אני מדבר על dictionary של employees, אוקיי? או list של employees, אוקיי? יש רמה כזאתי. ויש רמה כזאת שצריך להתעסק איתה, אבל ברמה הזאת אנחנו נמצאים מול ההפשטה של ספריית התוכנה שאנחנו עובדים איתה, דיקשנרי של דוטנט או של ג'אווה או whatever. כשאני עובד בחלקים אחרים, למשל כשאני מנסה ליצור דוח של עובדים, אני לא רוצה לעבוד מול דיקשנרי, אני רוצה לעבוד מול איזשהו קולקשן שאני בניתי שקוראים לו employees. רמת ההפשטה של employees זה לא רמת ההפשטה של דיקשנרי. כשאתם רואים dictionary employees, תשאלו את עצמכם מה לא בסדר, אוקיי? אתה רוצה רמות הפשטה שונות, אני רואה שאני לא 100% ברור. כשאני מדבר על dictionary, כשאתם
בואו ניקח לדוגמה, יש לי פקטורי, ובפקטורי יש אוסף של אמפלואיז. בסדר? סתם, בואו נתאר לעצמנו קלאס פקטורי. לקלאס הזה יש אוסף של אמפלואיז, שהם מטיפוס אמפלואי. אז אני נניח עושה פרופרטי על האובייקט פקטורי, אני עושה עליו פרופרטי של אמפלואיז. אז הפרופרטי הזה לא צריך להיות I-List אמפלואי, הפרופרטי הזה צריך להיות אמפלואיז. אמפלואיז יכול לממש אולי את האינטרפייס I-List אמפלואיז. אבל לא צריך להיות I-List אמפלואיז, הוא צריך להיות אובייקט שברמת ההפשטה של אמפלואי. ברמת ההפשטה של אמפלואי זה רמת ההפשטה של מה שנקרא Problem Domain. אוקיי? אני רוצה להתעסק באותה רמה, ברמה אחידה. מה טוב לי בזה? שכשאני מסתכל על הקוד, אני לא צריך לעבור, מה שנקרא, אנחנו כולנו חושבים שאנחנו multi-threaded, אבל מישהו מכיר Node.js? עכשיו זה הדבר החם הבא, כן? יופי. מה קורה ב-Node.js? יש thread אחד. למה יש thread אחד? מה כל כך טוב בזה? בדיוק, אתה לא משלם על context switch. קונטקסט סוויץ' זה דבר מאוד מאוד יקר, כשאנחנו חושבים שאנחנו מסוגלים לעשות הרבה דברים ביחד, זה טעות, אנחנו מרימים את הראש למשהו, ואז חוזרים ואז שואלים את עצמנו, רגע, איפה הייתי? רגע, מה קרה? זה קונטקסט סוויץ'. אם אנחנו מצליחים לייצר את הקוד שלנו בצורה כזאת, שלא נצטרך לעשות קונטקסט סוויץ', ונהיה כל הזמן בתוך אותו הדבר שאנחנו עושים, אז הרווחנו, זה מביא אותי לנקודה האחרונה, reduce the noise. בסדר? אנחנו רוצים לעבוד עם כמה שפחות רעש. רעש יכול להיות גם רמות הפשטה שונות, רעש יכול להיות גם כל מיני דברים אחרים, תכף נראה עוד קצת. אז בואו נראה איך אנחנו בעצם מיישמים את כל הפילוסופיה ההנאה הזאת בחיים שלנו. אני רוצה להתחיל מלדבר על שפות תכנות, אוקיי? ההמצאה הגדולה ביותר שהייתה בתחום התוכנה, מישהו יכול להגיד מה הצעד היחיד שקידם אותנו, הצעד האחד שלקח אותנו קדימה בתוכנה הכי הרבה. אוקיי, אובג'קט אוריינטד זה הייתה בחירה לא רעה, אבל זה בגלל שאת כבר חושבת, הראש לך כבר הרבה קדימה. פונקציות, מתודות, זה הדבר שלקח אותנו קדימה לאינסוף. זה אפשר לדמיין שפה. מי שפה מספיק זקן יכול גם לזכור שפה, אבל אפשר לדמיין שפה בלי object oriented. קשה לדמיין שפה בלי פונקציות או פרוצדורות. איזה פורטרן אחת הייתה פעם. היה. והייתה תקופה שלא היו לפונקציות. כן. מתי זה היה? מלמן. טוב, הערכת שלי עוד בעד כדי כך גדולה. טוב, אגב, יש פה מישהו שלא... אני יוצא מנקודת הנחה שמי שמגיע לערב כזה הוא אחד כזה שמעניין אותו באמת תוכנה. אז אני מניח שתכנתתם כבר מגיל די צעיר, ואני רואה שהרחבו פה לא הרבה יותר צעיר. יש פה מישהו שלא כתב אף פעם בשפה שאיננה Object Oriented? שלא כתב בשפה שאיננה? אתם מסוגלים, אתם מתכנתים. בוא נעשה לשאול ביותר צד הרוח, שכתב רק מישהו שכתב רק בשפות שאינם זה קורה. לא רק בשפות. מישהו שכתב בשפה שאין לו אובג'קט אוריינטד. אה, כתב בשפה? שלא כתב בשפה ש... אני יכול לעשות את מה שאני רוצה לשאול, אתם מכריחים אותי להוציא את הדיאגרמה הקטן שלי. יש פה מישהו שלא יצא לו לכתוב באיזושהי שפה שאין לו אובג'קט אוריינטד. לנו כתבנו בטח SQL, זה לא... לא, בסדר, לא בסדר. אם כי זה תשובה טובה. טוב, אז הצעד הראשון באמת הכי חשוב זה היה המתודות. למה הצעד הראשון הכי חשוב זה המתודות? תראו, מתודות, אין אבן הבניין הראשונה שעושה לנו בדיוק את העבודה הזאת. כשכתוב לי בפונקציה, שאני עובד על פונקציה א' וכתוב בה, int i שווה... get employees total, get total employees revenues, כן? אז אני לא צריך לחשוב על איך מחשבים את ה-revenues של כל ה-employees. אני לא צריך לחשוב על זה. זהו, זה הדבר. עכשיו אם שאלו אתכם למה נועדו פונקציות בחיים, ואתם תגידו code reuse, אז קיבלתם את חלק ניכר מהנקודות, אבל זה הכוח האמיתי שלהם. זה מוסיף לנו... הפשטה שאומרת, הנה, אני לוקח את זה הצידה, נותן לזה שם. השם מאוד חשוב, הוא אומר לי, זה יביא לך את ה-Total Employees Revenues. אוקיי? ואני לא צריך לחשוב על זה עכשיו יותר. ואם אני צריך לתת משהו לפונקציה הזאת, כן,
כדאי מאוד שזה יהיה כתוב ברשימת הפרמטרים שלה, ואז אני יודע מה היא צריכה, אני יודע שאני אתן לה, יש לי חוזה איתה. אתם מריחים אינטרפייסים. אני נותן, יש לי חוזה איתה, אני אתן לך א', ב', ג', ואת תחזירי לי את ד', והכל מפורש וכתוב, ואני לא צריך לחשוב על זה יותר. אז זאת הייתה הפונקציה. אחריה, מחלקות. מה עושות לי מחלקות? במחלקות זה טיפה יותר מורכב, אבל במחלקות אנחנו לוקחים הפשטות של דברים, אוקיי? ואנחנו אומרים, הנה, מה זה אמפלואי במערכת שלי? הנה, זה אמפלואי. ואז על זה כתוב מה אמפלואי יודע לעשות, אוקיי? איך יוצרים אמפלואי, מה קורה כשאני רוצה להוריד אמפלואי, אוקיי? אני לוקח את כל הדבר הזה ואורז את זה. ועכשיו כשהקוד שלי רוצה לעבוד ברמת הפשטה גבוהה יותר, כמו למשל לדבר על רשימות של אמפלואיז ועל סקרים של אמפלואיז, אז יש לי משהו אחד מוצג שאני יכול להסתכל עליו ולהגיד, הנה, זה אמפלואי. ואני לא צריך עכשיו לחשוב על הפרטים הפנימיים של אמפלואי. אוקיי? הרמה הזאת היא מוסתרת ממני. ולכן הראש שלי יכול להתעסק בשבעה כדורים שבאוויר, ולא בשבעים כדורים שלא מעניינים אותי עכשיו. טוב, כמובן שאם הרעיון הזה עובד לנו יפה לפרוצדורות ועובד לנו למחלקות, אז בואו ניקח אותו קדימה. אנחנו הרי מתכנתים, אנחנו יודעים 0-1 אינסוף, נכון? או שתעשה משהו 0 פעמים, או שתעשה אותו פעם אחת. אם הוא הולך לך טוב יותר מפעם אחת, כנראה שאתה יכול לעשות אותו אינסוף פעמים. ובאמת אנחנו צריכים לעשות את זה אינסוף פעמים. אנחנו צריכים לעשות חלוקה בכל הרמות שמועילות לנו. אז מעל הרמה של קלאס שמתי מודול, ומעל מודול שמתי לייר. אבל לא בהכרח המבנה הרעיוני הזה קיים בשפת התכנות שלך. יש פה מישהו שכותב ג'אווה? בג'אווה יש מודולים. יש פה מישהו שכותב C-Sharp? אוקיי. ב-C-Sharp יש namespaces. namespaces לא בהכרח מתאימים לשמש מודולים, למיטב הבנתי. שאלת דיזיין, צריך לחשוב איך משחקים, איך מסדרים את כל הדברים האלה, והסדר מאוד חשוב, נגיע גם לזה. אבל תעשו לכם מודול. אל תתכנתו בשפת התכנות שיש לכם, תתכנתו באמצעות השפה הזאת. זה לא נשמע מאוד, זה ננסה בכל זאת. אם בשפה יש משהו, אז נשתמש בו, ואם אין אותו, אז אין אותו. לא ככה, הפוך. מה אני צריך? מה יעזור לי כדי לנהל את המורכבות שלי? אם יש לי משהו שעוזר לי לנהל את המורכבות, ולמשהו הזה קוראים מודולים, ובשפה שלי אין מודולים, אז אני אמציא מודולים. איך ממציאים מודולים? אני אחליט שכל הקלאסים תמיד מתחילים בשם המודול. בסדר? ואז אני אעשה אנדרסקור ושם המחלקה. וככה זה יהיה, וכולם אצלי בארגון ידעו את זה, כי הם יהיו חייבים לקרוא את זה ולחתום על זה כשהם נכנסים. ומי שלא יקבל שקל במשכורת פחות, לא יודע מה. ואני אמציא מודולים. ואותו דבר כמובן חלוקה לשכבות. כמובן שאפשר להכניס לכאן, אם תרצו DLLים אם אתם רוצים, אפשר להכניס לזה כל מיני דברים אחרים. אבל בסדר, הטכניקה פחות חשובה. טוב, אני לא יכול לדבר על מה שהשפה נותנת לנו בשביל לנהל את המורכבות, בלי לדבר על אינטרפייסים. אינטרפייסים זה הלחם. מה האינטרפייס אומר לי בעצם? אינטרפייס אומר לי, אל תדאג. זה מה שהאינטרפייס אומר לי. אל תדאג, אני יודע לעשות פו ופו A ופו B ופו C. ותן לי רק זה וזה וזה, ואני עושה לך. אני יודע. אבל איך אתה עושה את זה? מה אכפת לך? אוקיי? אז אם הרשימה כאן מקודם, זה לא עוזר לי בדוליטר ספסבול, אבל לא עוזר לי בדיווייד. בסדר? אני יכול לשים תפר נקי. האינטרפייס עוזר לי לשים תפר נקי בין מה שאני רוצה לדאוג לו, לבין מה שאני רוצה להתעלם ממנו. אוקיי? האינטרפייס עוזר לי לשים תפר נקי בין הכדורים שבאוויר לבין הכדורים שאני לא רוצה אותם. אוקיי? את כדורים שאני לא רוצה להתעניין איתם. הוא כמובן מסתיר ממני את הפרטים, הוא מסתיר אותם בכוח. אגב, מישהו כאן כותב C? Header files? מכירים? מה רע ב-header files? Header files מגלים לך יותר מדי על מה שקורה בפנים. אתה רוצה הרי לדעת כמה שפחות. טוב, בואו, לא כולם אנשי C, אז נתעלם מזה רגע. לא בהכרח. תלוי איך אתה עושה את זה. אתה חושף מה שאתה רוצה, שזה יחשוף, להפך. טוב. בשפות של, אתה לא יכול להימנע מלחשוף מה שאתה לא רוצה לחשוף. יש לך יכול, הרבה עבודה קשה. כן. אבל לא בסדר. האם אתה יכול לומר לו שכלל יצא כל פעם שמוצר מחלקה, אני גם יצא להתאפס? לא. לא, אני לא אומר את זה.
לאינטרפס יש תפקיד. אני חושב שהדבר הנכון זה לדעת שאתה מנהל את המורכבות שלך. אם ליצור את האינטרפס עוזר לך לנהל את המורכבות שלך, תצרי את האינטרפס. אם ליצור את האינטרפס לא עוזר לך לנהל את המורכבות שלך, אז אל תצרי. בסדר? כן. לא, אז התשובה לשאלה שלך היא לא. בסדר? כי עניתי גם לשאלה. אבל אני נותן לך כן את הכלל. בסדר? תראו, בואו נגיד ככה. קודם כל תקראו את הספר. יש כאן מישהו שכבר קרא את הספר CodeComplete? אוקיי, יפה מאוד. תחמיאו לעצמכם, רוב האנשים לא קוראים שום דבר. טוב, בואו נדבר דקה על זה, בסדר. אני, למה תרגמתי את הספר CodeComplete? קודם כל היה לי מזל, נתקלתי בו בתור מתכנת צעיר, והיו לי מורים טובים. וקראתי אותו בשקיקה רבה, ואחר כך התקדמתי קצת בחיים, והייתי צריך לחנוך אנשים. הדבר הראשון שאמרתי לאנשים שהייתי צריך לחנוך, קודם כל תקרא את הספר CodeComplete, אחר כך אתה מגלה עוד פעם, ונדבר, נשם, נראה מה אתה יודע. עכשיו אנשים, טוב, זה גם כן דבר שצריך, יש לי על זה שקף, אני אבזבז את זה עכשיו. טוב. יש הרבה אנשים שמתכנתים מהסיבות הלא נכונות. מישהו כאן מכיר מתכנתים שלא צריכים להיות מתכנתים? טוב. כל מי שנמצא פה צריך להיות מתכנת, כי הוא בא לפה. וכשהוא שומע על איזושהי טכנולוגיה, אז הוא אומר, תביא לראות. כן, זה אנחנו. אבל לא כולם, לא כל האנשים שהגיעו לתכנת צריכים, לפעמים זה טרגדיה רצינית, זאת אומרת, אנחנו ככה, זה laughing matter בשבילנו, אבל לפעמים זה טרגדיה רצינית. אז יש אנשים שמתכנתים למרות שהם לא ממש צריכים להיות מתכנתים, ולאנשים האלה ספר כזה של 900 עמודים באנגלית, גם אם יגידו להם שזה מכרה זהב של תובנות תכנותיות ותכנות תורנה, שזה מישהו אומר לך דבר כזה, אז אתה כולך רועד ושואל איפה אני משיג, אז האנשים שלא מיועדים לפיתוח תוכנה, עכשיו לצערנו, כמו שאתם יודעים, המשכורות בתחום הזה גבוהות מדי, צריכים לפעול לעשות משהו, וזה מושך אנשים שלא מתאימים, שזה לא בנפשם. אז קורה שמגיעים לזה אנשים כאלה, ואמרו לי אנשים שעבדתי איתם, תשמע, זה ארוך, אני אין לי כוח לקרוא. אז חשבתי מה אני אעשה לטובת הקהילה, במקום לקרוא בלוג, לכתוב בלוג שאף אחד לא יקרא, אז אמרתי, אני אתרגם ספר שאף אחד לא יקרא. אז למה אני מדבר את כל זה? הספר הוא מפתח. תקראו אותו, מי שעוד לא קרא אותו, הוא ישנה את חייכם. אגב, סקר קטן, הרימו פה אליי איזה 5 אנשים שקראו אותו. האם הוא היה בין 3 הספרים הראשונים שהייתם ממליצים למתכנת לקרוא? הראשון, טוב, בסדר, רציתי לעלות לאט, זה שורף אותי. רגע, אבל יש כאלה שלא הרימו. ויש מישהו שקרא את CodeComplete וחושב שהוא לא בין 3 הספרים הראשונים שירים, בבקשה יד, זה מעניין אותי. כן, מה 3 הראשונים שלך? דיזיין פאטרנס? לא, אני חושב שצריך להתחיל עם דונלד קנוט. אני מאוד מכבד את זה, זו גישה אקדמית מאוד. אני אומר שאם עובד אצלי מישהו שמתכנת, והפרקטיקות של הקוד שלו חלשות בתחומים של מה שאנחנו מדברים עליהם עכשיו, או שהאלגוריתמיקה שלו חלשה, אני מעדיף שהאלגוריתמיקה שלו תהיה חלשה, אני אשים אותו במשימות שהן לא דורשות אלגוריתמיקה, או שאני אהיה אצלו, אבל אם הוא עושה קוד גרוע, אז יזיק לי... אוקיי, פלורליזם, חיים בעולם מודרני. טוב, כשמתכנתים, אם רוצים לתכנת טוב, צריך תמיד לחשוב על הקהל, אוקיי? עכשיו, כשאתה מתכנת, מי הקהל שלך? אתן לכם רמז. זה לא הקומפיילר, בסדר? למרות שהוא זה שיקרא הכי הרבה פעמים את הקוד שלכם, הוא לא הקהל שלכם. הקהל שלכם זה הבא בתור שיקרא את הקוד, והרבה פעמים הקהל שלכם זה אתם בעוד 3 חודשים. ככה זה. מי קורא את הקוד שלכם? אתם בעוד 3 חודשים, או המתכנת המסכן שקיבל אותו לתחזוקה. זה מה שיש. עכשיו,
תראו, קומפיילרים ממש ממש טובים בלקרוא קוד. ממש ממש. תעשה לה מיניפיקציה, אובסיפיקציה, מה שעושים בדוטנט, ככה להסתיר קצת, כאילו שאפשר להגן על הקוד. ולמשתנים קוראים J ו-K ו-I, והם נורא מרוצים ולא אכפת להם. אבל המתכנת הבא שיבוא ויקרא, יסבול סבל רב, אם לא תתכנתו בצורה שהחשיבה שלה אומרת, אני רוצה לנהל את המורכבות. אם תנהלו את המורכבות בשביל עצמכם, תנהלו אותה גם בשביל המתכנת הבא. אז תמיד תחשבו על הקהל שלכם. Name stuff, תנו שמות לדברים. אוקיי? כשאני אומר תנו שמות לדברים, אז... טוב, ברור שצריך לתת שמות לדברים. אפשר לעשות משתנים בלי שמות, אבל אפשר לקרוא להם I. ואפשר לקרוא להם temp. גם זה גיליתי, הקומפיילר לא תופס את זה. אבל זאת שגיאה, תאמינו לי, זאת שגיאה רצינית. השם של דברים צריך להיות קשור חזק מאוד למה שהם, וצריך לפשט לנו את המורכבות. איך שם מפשט לנו את המורכבות? הוא מעמיס עלינו פחות. אני לא צריך לפענח מה המשתנה הזה, אני לא צריך לפענח מה הפונקציה הזאת עושה, זה פשוט כתוב. אוקיי? תנו שמות בצורה סטנדרטית. מה זה בצורה סטנדרטית? זאת אומרת שאם תמיד אתם עושים, נניח, לראשון אתם קוראים first ולאחרון אתם קוראים last, תקראו לזה first ולאסט כל הזמן. אוקיי? יותר טוב first employee ולאסט employee. אוקיי? אל תיתנו להם שמות בצורה כזאת שכל אחד בארגון מחליט בעצמו איך, איך הוא נותן שמות לכל דבר. אם יש לכם למשל כל מיני סוכמים למיניהם, דברים כאלה, יש לכם פונקציות שאפשר לקרוא להם מכיוון אחד, מכיוון אחר, תעבדו על הסטנדרטיזציה של זה, כולל סטנדרטיזציה של הפרובלם דומיין, אוקיי? אתם יכולים לגלות בשלב מאוד מאוחר שמישהו אחד במהלכת שלכם קורא ללקוח קסטומר והשני קורא לו יוזר, אקאונט, אוקיי? לפונקציות צריך לקרוא לפי מה שהן עושות או לפי מה שהן מחזירות, במקרה שמדובר בכאלה שפונקציות צריך לקרוא להן לפי מה שהן מחזירות, מתודות צריך לקרוא להן לפי מה שהן עושות. אתם מכירים את ההבחנה בין שני החברה האלה, נכון? זה פחות פופולרי היום. למחלקות צריך לקרוא לפי מה שהן מייצגות, אם הן מייצגות משהו, ואם הן מורזות משהו אז לפי מה שהן מורזות, ולמודולים צריך לקרוא לפי מה שהן מורזים. זה חוכמה מאוד עממית, אבל רק שתבינו שבספר יש פרק על שמות משתנים, פרק על שמות, על שמות של פונקציות, ופרק על שמות של מחלקות. ואין מילה מיותרת בפרקים האלה. בדקתי, קראתי כשתרגמתי, אמרתי, וואלה, אולי נוכל לחסוך כאן קצת מקום, אין מילה מיותרת. אוקיי? אם אין לכם כוח באנגלית, תקראו בעברית. חבר'ה, מוסכמות. יש כאן מישהו שלא אוהב מוסכמות? כשאני אומר מוסכמות, אז אני מתכוון לדברים כמו אצלנו, אינטרפייסים מתחילים ב-I. יש פה מישהו שאומר, בואי נה מוסכמות, זה דבר נורא, זה הורס לי את היצירתיות, זה מפריע לי לעבוד. אני צריך כל הזמן לחשוב איך עושים את זה לאחרים. אין פה אף אחד שמישהו ילך איתי. מה זה? היצירתיות עולה ביחידה. לא, אבל זאת מוסכמה בשביל גבוה. אחר כך אתה לא יכול לשנות לו, אני חסיד לכלום. אם אתה עובד עם מוסכמה. סתם לדוגמה, אם אתה הולך על אנגריה מוטיישן. כן. קראת למשתנים מסוימים עם, לא יודע, אינטגר או לא יודע. כן, מישהו שלא מכיר מה זה הונגרי אנוטיישן, רק כדי שכולם יהיו בדיון. אתה יכול להגיד שתי מילים מה זה הונגרי אנוטיישן? שהם מוסיפים לשמות של משתנים, או סאפיקס או פריפיקס שמרמז על הטייפ שלהם. זהו, אחר כך נורא קשה לשנות. למה צריך לשנות? יש לך סטנדרט. לא. אם אני רוצה לשנות את הטייפ, את הייעוד של הקלאס. אוקיי, בסדר. טוב, הייעוד של הקלאס זה לא כל כך נורא, אתה עושה, היום יש טולינג לכל דבר, דבר כזה יש לו טולינג. יש טולינג, לשנות שם של משהו, זה לא בעיה, ואתה צודק. אם למשתנים קוראים בשם הזה, באמת יכול להיות אתגר. טוב, צריך להשתמש במוסכמה הגיונית. הבעיה שלא הייתה בעצם את המלחמה של ה... מתכנתים על הקונדנסר, יש לי שקף לזה, אתם מכירים את זה? ששאלה טובה זה שאלה ש... זה שאלה מצוינת. לקח לי הרבה זמן להוריד את ה-I באינטרפייסים, אפרופו קונדנסר. היה להם קונדנסר עם I לאינטרפייסים, והצלחתי להוריד אותו, שיהיה כאילו, לפחות בלי הנראה,
השם של האינטרפייס הוא, אני לא צריך את ה-I, כי זה לא מעניין אותי שזה אינטרפייס. אהה. אני מסתכל עליו. אוקיי. וזה היה קצת קשה, אבל זה היום קונבנציה. אנחנו עובדים עם I. טוב, בסדר, לא, אני לא אומר. אני רוצה, כן, אני רוצה ללכת לזה. טוב, אני אומר דבר כזה. קונבנציות זה דבר מאוד חזק. בואו נחזור שנייה לרעיון המרכז שלנו. מה אנחנו מנסים לעשות? אנחנו מנסים לנהל מורכבות. כל קונבנציה עוזרת לנו לנהל מורכבות. לכן אני מציע לעשות naming convention, ו-method parameters convention על הסדר של הפרמטרים, על השמות של הפרמטרים. איפה אתה שם את הריסורסס שלך, בין אם זה המבנה של התיקיון של הסולושן שלך, איך אתה אורז את כל הדברים, תעשה לזה קונבנשן, שיהיה לך קונבנשנים על איך מתעדים, ומה מתעדים, ומתי מתעדים, שיהיה לך קונבנשן לקוד לייאאוט, האם אתה עושה את הקרלי ברייסס מיד אחרי האלס, או שאתה עושה אותם בשורה מתחת, שיהיה לך קונבנשנס מתי נפגשים, איך עושים ומה עושים, שלכל דבר יהיה לך קונבנשנס. למה? בגלל ש-any convention is better than no convention. לא משנה כמה גרועה הקונבנשן שאתה עובד איתה, אם זה I או Hungarian Notation, זה הרבה יותר טוב מזה שאין לך קונבנשן, מהסיבה הפשוטה. שכל קונבנציה זה משהו אחד פחות לחשוב עליו, אוקיי? כל דבר שאני יכול להסתכל ולהגיד, אוקיי, אני יודע מה זה, ואני לא צריך לחשוב מה זה, הורדתי לעצמי, אני לא יודע אם כדור שלם מהכדורים שרצים באוויר, אבל איזשהו חתיכת כדור. הבטחתי לכם דוגמת קוד אחת, בכל זאת, אז אין הדוגמת קוד הזאת, זה סתם קוד מהפרודקשן אצלנו, אוקיי? בואו נסתכל מה אני יכול לדעת כאן בלי לדעת שום דבר. אוקיי? תסתכלו כאן, אתם רואים, הדבר הזה הוא קונסטנט, ככה עושים קונסטנטים אצלנו, אוקיי? All capitals, זה אגב מוסכמות של C קצת יותר זה, אני תרחתי ללכת לבדוק, כשהתחלנו את הפרויקט הזה, תרחתי ללכת לבדוק מה המוסכמות בשפות שונות ולהחליט מה המוסכמה שלנו, וגם כתבתי על זה מסמך. נדבר על זה טיפה בהמשך. אז אתם רואים את הדבר הזה, אתם רואים את ה-row height? כן, אתם רואים שזה מתחיל ב-lower letter? זה local variable. אני יודע שהדבר הזה שמתחיל ב-underscore זה משתנה מחלקה. כי ככה עושים אצלנו משתנה מחלקה. ב-99% הוא יהיה פרייבט. בסדר? הכתומים כאן, אתם רואים, מתחילים באות גדולה. אתם רואים שזה נמצא אחרי מחלקה, אני יודע שזה קבוע של מחלקה. סטטי, ואני רואה כאן קבוע של האינסטנס, של הטקסטבוקס, ועוד קבוע של האינסטנס איבנט ארץ למעלה. טקסטבוקס הוא אינסטנס, הוא גם כן קטן. אתם יכולים לראות שמחלקות מתחילות אצלנו באות גדולה. כל זה אני רואה, אני רק מסתכל על הקוד, אני אפילו לא יודע עוד מה הוא עושה, לא ניסיתי לחשוב על זה בכלל, אוקיי? מישהו הסתכל עליו, ניסה לקרוא את הקוד? עזבו את זה, זה לא אין שום צורך. אוקיי, אני רואה שכל אלה הם מחלקות. אגב, אני לא צריך את הצבע התכלת היפה של Visual Studio בשביל להגיד את זה, אני פשוט יודע את זה כי ככה נראות מחלקות אצלנו ואין פה שום דבר אחר שנראה ככה. ואתם יכולים לראות, טוב זה לא שלי, זה של מייקרוסופט, אבל אתם יכולים לראות שאני יודע גם שזה אקספשן, כי אצלנו לכל אקספשן קוראים בסוף אקספשן. ואותו דבר עם ה-Event Args, כל דבר שהוא Event Args, מי שמכיר את הפאטרן, את המימוש הדוטנטי של סאבסקרייבר ליסנר עם איבנטים, אז בדרך כלל מקובל לשלוח אובג'קט שהוא הסנדר ואיזשהו Event Args שמתאר את את העסק, ומקובל שהם יורשים Event Args, ומקובל שהם מסומנים כ-Event Args, והשמות שלהם נגמרים ב-Event Args. וזהו, יש מוסכמה, ואני לא צריך עכשיו לחשוב מה זה הדבר הזה שהגיע אליי. תראו, החתימה של הפונקציה זה לא חתימה של Event. אין פה סנדר. אני, כנראה מישהו קורא לי מתוך איזשהו Event. אבל אני יודע שהוא שולח לי Event Args. אני יכול להסיק מזה שאני איפשהו במורד השרשרת מתוך איזשהו אירוע. וכל זה בלי לדעת כלום, עוד לא קראתי את הקוד, רק להסתכל עליו. אוקיי? אינטרפייסים מתחילים ב-I. מגניב. אז מה הקונבנציה של סולסלייט? האמת, אצלנו סולסלייט לא כל כך כאן, קימפקתי את זה. אנחנו עושים כמו פה. ככה. ולא ככה. אבל רציתי לקמפקט את זה בשביל שיהיה לכם נוח לראות. מייקרוסופט קוראת לזה... הייתי צריך לעשות פה עוד אינטר. מייקרוסופט קוראת לזה E, לא Event Args. E, נכון. הבעיה היא שכשאתה תופס אקספשנים וגם קורא להם E, זה מתחיל להיות... זה EX. זה גורם לאי נוחות. זה E זה X. כן, נכון.
טוב, תשתמשו בדיזיין פאטרנס. טוב, אני מניח שכולכם משתמשים בדיזיין פאטרנס ומאוד אוהבים אותם וזה עושה לכם כיף, אבל אני רוצה לתת לכם את הפרספקטיבה של איך דיזיין פאטרנס עוזרים לנו לנהל את המורכבות. אוקיי? איך דיזיין פאטרנס עוזרים לנו לנהל את המורכבות? קודם כל, הם מייצגים רמת הפשטה גבוהה יותר על פרטי מימוש. זאת אומרת שכשאני אומר למישהו, חביבי, זה סינגלטון, מה פעם שאלו אתכם, אני חושב סינגלטון? אז הוא לא צריך לשאול אותי, הוא לא צריך להסתכל גם בקוד ולראות שלא עשיתי לוק כמו שצריך. הוא יודע שזה סינגלטון וגמרנו, ואז הוא לא צריך לחשוב על הרבה. הוא יודע שהוא פונה לשם, הוא יודע שהוא יקבל את האינסטנס האחד שיש. ועוד חצי כדור, אוקיי? טוב, זה כמובן מקצר את התקשורת בתוך המערכת. כשאנחנו רוצים לדבר על משהו, אז אנחנו אומרים, טוב, נעשה את זה פרוטוטייפ, נעשה את זה בפקטורי, אז אנחנו רק צריכים להגיד פרוטוטייפ בפקטורי, ואנחנו צריכים להתחיל להגיד, בואו ניצור אובייקט אחד, וממנו ניצור, ניתן לו פונקציה קופי, והוא יצא, נה, קלון, והם כמובן בעצם ריוזבל, עם יחידות קונספטואליות שאפשר להשתמש בהם מחדש. זה אמנם לא קוד, אבל תשתמשו ב-TDD. גם TDD התפלו מפשט מורכבות. למה TDD מפשט לנו מורכבות? אז ככה. קודם כל, TDD, מישהו פה עובד TDD והוא חושב שהוא עדוק בזה? כאילו אצלנו עושים TDD 100%. יופי, מגניב. אנחנו רוצים. יום אחד נגדל. כן? אז קודם כל, TDD, מי שעושה TDD אפילו קצת, אז יודע ש-TDD מקדם חלוקה טובה יותר. נכון? כי ב-TDD אתה תמיד צריך לשאול את עצמך, רגע, מה היחידה שאני בודק? אפילו לא TDD, מספיק שאתה רוצה לעשות טסטים ברמה זו או אחרת, אז אתה כבר שואל את עצמך מה היחידה שאני בודק, ולכן זה מקדם חלוקה טובה יותר. חלוקה טובה יותר, אוטומטית, פחות דברים להתעסק איתם. אם אתה בודק משהו, זה דוגמה קלאסית, כשאתה בודק משהו, אז את אוטומטית צריך לחשוב על כל ההשפעות הסביבתיות. אוקיי? בגלל זה הכניסה של ה-TDD קידמה מאוד את ה-Dependency Injection. בגלל שזה, אתה חייב באופן מסודר לבוא ולהגיד מה ה-Dependency של הקוד. מה זה ה-Dependency של הקוד? Dependency של הקוד זה הדברים שעליהם אני צריך לחשוב בזמן שאני כותב את הקוד הזה, שהוא תלוי בהם. אז אם הם מיוצגים בצורה חלקה ומסודרת על ידי אינטרפייס, כמו שאני צריך לעשות בשביל TDD, אז אני לא צריך לחשוב על מה קורה מאחורי האינטרפייס. זהו, אני יודע מה גבולות האחריות שלי. ברגע שאני יודע מה גבולות האחריות שלי, אני צריך לחשוב על פחות. אז זה כדור אחד פחות באוויר, ולכן TDD טוב לנו. חוץ מזה, TDD משפר את היכולת שלנו לבנות אבסטרקציות, לבנות רעיון. כשאני אומר לעצמי, אני הולך לבדוק משהו, אז רגע, מה היחידה הזאת שאני הולך לבדוק? מה היא מייצגת? מה היא עושה לי? ולכן, היא גורמת לי לחשוב יותר טוב. זה היה אין. זה לא הכל. אני מתפלא עליכם קצת. אתם יודעים, פה, חשבתי שתבקשו לראות איזה סרטון. הכנתי אותו. טוב, בסוף. יש מישהו שיש לו רעיון איזה סרטון הוא רוצה לראות? טוב, אני אראה לכם אותו בסוף. אני מבטיח לכם שתהיה. לא יודע איך ההרצאה, אני לא יכול להעיד על הסחורה של עצמי, אבל הסרטון הזה מעולה. טוב. אוקיי. TDD זה בעצם גם סוג של דוקומנטציה. אוקיי? זו דוקומנטציה הכי טובה שיש בעולם, זה רץ. אוקיי? אז זה מקדם את התיעוד. חבר'ה, TDD עושה אתכם אנשים טובים יותר. איך TDD עושה אתכם אנשים טובים יותר? מי שכותב TDD שהוא איש טוב מאיתנו, הסביר לנו איך TDD עשה אותו אדם טוב יותר. כן. לא, אתה לא יודע? TDD זה משהו שמעדן דחפים בצורה יוצאת מן הכלל. אתה הרי רוצה לראות את הקוד שלך רץ. נו, כולנו כאן, באנו בערב, אנחנו אוהבים את זה. אנחנו רוצים לראות את הקוד שלנו רץ, אנחנו רוצים לראות את זה קורה. ו-TDD אומר, רגע, חביבי, קודם כל תגיד לי איך זה לא אמור לקרות. עכשיו תריץ. זה לא עבד, נכון? יופי. עכשיו תכתוב. טוב, עבד? יופי. בוא תכתוב עוד טסט. אוקיי, זה עושה אותך בן אדם טוב יותר. רק בשביל זה שווה לעשות TDD. אוקיי? אני חושב על TDD בתור משהו ש-restrains complexity. זה מרסן, בגלל שזה מכריח אותך כל הזמן לא לחרוג מגבולות מה שאתה עושה. אוקיי?
ולכן זה מרסן את ה... את ה... זה, אני, זה משהו יותר פיוטי להגיד שזה מרסן, אני לא יודע אם אני יכול לסמוך את זה מדעית. טוב, זה, זה קצת על הקוד, על מה, ש, מה שעוזר לנו בקוד. אני הכנתי כאן מצגת קטנה של, של Design Best Practices, ופשוט אני רוצה לעבור אחד-אחד ולהראות לכם איך זה, איך המטרה העליונה בסוף זה לטפל במורכבות. איך המטרה העליונה זה לנהל את המורכבות, אוקיי? אז אני ממש, אני, בוא נאמר ככה, בואו נסכם בינינו שאני לא אתחיל להסביר כל אחד מהם, כי כל אחד מהם יש לו חבילה גדולה מאחוריו, אבל ככה בשתי מילים, כשאנחנו רואים common closure, מישהו מכיר את ה... פרקטיס הזה, אני לא יודע, אני לא אקרא את זה דיזיין, כי זה לא דיזיין פאטרן. מישהו מכיר את זה? זה רעיון שאומר שמחלקות שקשורות אחת לשנייה, כן? מישהו? צריכות להיות... כן, צריכות להיות package together, בסדר? זה פשוט משרת אותי בחלוקה, זה ברור לגמרי איך זה עוזר לי לנהל את המורכבות שלי. כשאני אומר שאני לא רוצה לחזור על עצמי, אני עושה את כל הדברים האלה, אני לא רוצה לעשות דברים מיותרים, אני מחלק את הקוד שלי, אוקיי? בגלל שאם אני לא חוזר על עצמי, אז אני חייב לעשות לו ריפקטורים ולשים אותו באיזשהו מקום כדי לעבוד איתו, אני צריך לתת לו שם טוב, ואז אני כבר יודע שזה מביא לי את הסך הכל ולא מתעניין בפרטים. הוא כמובן מסתיר את הפרטים באופן טבעי, כי אם הפרטים מרוכזים, אז אני לא עוזר. והוא מקטין לי את הרעש, אני לא צריך להתעסק עם זה. Reinventing the wheel, זה התופעה הנפוצה שאנחנו כולנו אוהבים. אנחנו הרי יודעים לכתוב קוד, החבר'ה שכתבים את הספרייה ההיא, הם... פלגניסטים גדולים, זה ברור. אוקיי, זה מכונה בחיבה יגני, מכירים? You ain't gonna need it, חכה, hold your horses, תכתוב כשאתה צריך, תכתוב את מה שאתה צריך. כמובן, זה אין מה לדבר. היתרון של אייסבר קלאס, אוקיי, שאומר לנו, מכירים? מחלקה טובה זה מחלקה כשהיא כמו קרחון, אוקיי? זה אומר ש80% ממנה מתחת למים. רק 20% מציצים החוצה. זה ההבדל בין האינטרפייס הציבורי לבין החלקים הפרטיים, וזה כמובן משרת אותנו גם בחלוקה, גם בהסתרת הפרטים, גם בהקטנת הרעש. טוב, common reuse, זה... eliminate waste. אתם מכירים, בטח אתם מכירים את התופעה הזאת שכתבנו קוד, יצא לי לראות עכשיו, כתבנו, החלפנו איזה חתיכת קוד זה, ועשינו את זה כמובן, מה שנקרא, בדחילו ורחימו, בפחד רב, זה חתיכת קוד מאוד רצינית, באיזושהי שכבה מאוד נמוכה אצלנו במערכת, ועכשיו, 3 שנים אחרי, אני פותח את זה, ואני רואה את הקוד, הקוד עוד כתוב בתוך המחלקה, והוא, אם יש איזה סוויץ', אם יש איזה איף כזה ששולח אותך, איף, underscore, using new code. שולח אותך לשם, לפחות זה היה עם איזה סוויץ'בורד סביר. אז לא. טוב, העקרונות של סוליד, מישהו זוכר בעל פה את כולם? Responsibility, open closure, risk code. יפה. טוב, single responsibility, כל אלמנט שיעשה דבר אחד. אנחנו כל הזמן, יש לנו את הפיתוי לרכב על כל מיני דברים, לא לרכב, זה עוזר לנו לחלק. כמובן שכשאותה מחלקה היא מחלטרת גם בתור משהו אחר, אז אנחנו צריכים, אנחנו מגדילים לעצמנו את המורכבות, כי כשאני משתמש בה במקום אחד, אני צריך לקחת בחשבון שהיא מתאימה גם למקום אחר, וכשאני בא לשנות אותה, אז היא הולכת להשפיע בשני מקומות. אבל זה לא כל כך נורא, אתם יודעים למה? כי רואה סיכים שאני לא יודע את זה. אני אשנה אותה וזה ידפק. אוקיי, single responsibility. Open-Close Principle. למי שלא מכיר, מה זה Open-Close Principle? בדיוק, אנחנו רוצים שהקוד שלנו יהיה פתוח להרחבה, אבל סגור לשינויים. אוקיי? הדבר הזה כמובן עוזר לנו בזה שסגור לשינויים זה בעצם כל מה שאנחנו מדברים עליו. אני לא רוצה לגעת בפנים, אני לא רוצה שדברים ידפקו, אני לא רוצה שתתעסק לי בפנים, וכמובן שזה מקטין לנו את כמות הפרטים שאנחנו צריכים לדעת. List of principle of substitution,
אם הייתי מראה לכם תמונה של דיסקו, מישהו ראה אותה? כן. כן? דיסקו שלה. אני אפילו לא יודע מה הג'נדר שלה. כן? האמת שידעתי את זה דווקא. נו, אז מה היא אומרת? שהיא מחליפים קלאס ורב, וקלאס ורב לא שוזר את ההתארית של קלאס ארבע. בדיוק. זה אולי יותר ספציפי בגלל שאנחנו מדברים דווקא על אובג'קט אוריינטד, אבל בעצם היא אומרת לך, כשאתה יורש ואתה מתעסק עם המחלקות היורשות, אל תפגע במי שכתב קוד שישתמש במחלקה האבא. שזה בעצם בדיוק מה שאנחנו מדברים עליו. הוא במחלקה האבא לא היה צריך לחשוב, הוא פטור מלחשוב על מה שיעשו עם המחלקה שלו. כל עוד האינטרפייס מתקיים, הכל צריך להיות בסדר. ולכן אתה אל תשבור לו את מה שהבטחת לו. או מישהו אחר הבטיח לו, מי שכתב את המחלקה האבא. ואינטרפייס סגרגיישן. בדיוק. אל תבנה אינטרפייס עם מפלצות. כי כשאני משתמש בקוד שלך, אני רוצה ממנו רק פונקציונליות מסוימת. עכשיו, מי שעושה TDD, חוכמה, מי שעושה TDD ישר אומר, מה תבנה אינטרפייס מפלצת ואיך תעשה לזה מוק? כאילו, מה, ברור, אתה רוצה לבדוק משהו, אתה רוצה להגיד מה אתה צריך, אתה רוצה להגיד מה הדיפנדנסי שלך, לך במנות קטנות. זה רק יעזור לך יותר, זה ישחרר את התלות שלך בחלקים אחרים של הקוד, וזה אומר שתצטרך להחזיק פחות כדורים באוויר. אוקיי. אז, כן, ו-Dependency Inversion, שזה הדוגמה האהובה המצולמת לנו כאן, כן? אל תחבר לשקע את המנורה שלך באמצעות זה שתחשוף את החוטים. תשתמש בטקה, אוקיי? אוקיי? תצהיר בדיוק מה האינטרפייס שלך, אוקיי? תראו, אינטרפייסים, אנחנו מאוד אוהבים אינטרפייסים, אבל זה לא רק אצלנו, יש גם לאחרים אינטרפייסים. נגיד במכונית שלך, כשאתה קונה גלגל, אז יש לה אינטרפייס כזה של 5 ברגים, וזה מתחבר, וזה יכול להתחבר גם לאותו אחר. אוקיי, גם הסוקט של החשמל זה אינטרפייס. יש דוגמה כזאת של... שמנסה להראות את אוזלת היד של האנושות. מישהו יצא לה לראות את זה, אני אחפש לכם אולי בסוף. שמראים את כל הסטנדרטים של חשמל בעולם. כאילו, אתה רואה את כל הקומבינציות האפשריות של 3 פינים. כן, יש אין סוף. זה חשמל אמריקאי. אל תדחוף זה, תעבוד עם האינטרפייס בצורה מסודרת. אוקיי? תצהיר מה אתה צריך, אוקיי? וברגע שאתה מצהיר מה אתה צריך, בעצם אתה מאפשר לעצמך להתמקד רק בחתיכת קוד הזאת. אם דרך האינטרפייס, אתה יודע מה אתה צריך מהעולם, והעולם ייתן לך את זה אם הוא רוצה להפעיל אותך. אוקיי. אז הקדשנו כמה דקות להבין את הרעיון הזה של ניהול מורכבות. תראו, יכול להיות שאחר כך תמצאו איזשהו רעיון לפיתוח תוכנה טוב שלא עוזר בניהול המורכבות והוא בא ממקום אחר. תגידו לי, אני מנסה לחשוב את זה בשביל דוגמה לזה. עוד לא מצאתי. כל דבר שאנחנו עושים, ניהול המורכבות. וברגע שמתחילים להפנים את צורת החשיבה הזאת, אז אתה מתחיל להגיד לעצמך על כל דבר. רגע, מה זה עושה לי עם המורכבות? זה עוזר לי או לא עוזר לי בניהול המורכבות? עכשיו, אני דרדרתי למקום שכשאנחנו מדברים על צורה של קידום עובדים, אז אני שואל את עצמי, מה זה יעשה למורכבות? עכשיו זה כנראה קצת קיצוני, אבל מי שמפנים את זה, בהכרח נהיה מתכנת טוב יותר. יש לזה, הפרטים, מה שראינו עכשיו זה רק חלק מהפרטים, בספר יש עוד הרבה פרטים, ואני חושב שכל אחד מכם יש לו את ההתנהגות שהוא נתקל בה, והוא אמר, וואלה, זה שיפר לי את החיים בהרבה, זה שיפר לך את החיים כי זה הקטין לך את המורכבות. זה הסוד, אוקיי? אז פשוט תאמצו לעצמכם את הפריזמה הזאת. חלק השני שאני רוצה לדבר עליו זה איך דואגים שבארגון שלך המורכבות תקטן, איך מכניסים פרוצדורות לניהול המורכבות אצלך בארגון. עכשיו כולכם כנראה מארגוני תוכנה משובחים, ואצלכם כבר לא צריכים את זה, אבל זה בשביל מי שיושב בידכם. טוב, קודם כל, באספקט האנושי של זה, זה הן סולו, למי שואל את עצמו למה יש פה את התמונה. דאגי כי בארצות הברית לא צריך להגיד להם את זה, אבל זה... פרוגרמינג איז סולו. בסדר? בסופו של דבר, אנחנו יושבים ליד המחשב שלנו, רוב הזמן לבד, ו-creating a culture requires communication. בסדר? לכן צריך תמיד לקחת את זה בחשבון ולשאול את עצמנו מה עושים עם זה,
תכף נדבר על זה. אז דבר ראשון, actively encourage socializing. בסדר? צריך לנסות לגרום, אנשים שבאמת אוהבים את התחום הזה, כשהם מדברים, אז הם מדברים גם על זה. אני, אם נגיד, גיליתי משהו מעניין, אז אני ישר מחפש מישהו לספר לו על, וואי, לא תאמין, בלוד יש רק, יש רק תרד אחד, וזה יכול להיות שרת, אתה לא מאמין. אז אם יש לי זמן קפה עם מישהו כמוני, אז אני, על זה אני, על זה אני מדבר. Preferably people who like their jobs, אוקיי? וכאן אנחנו צריכים גם להכיר באיזושהי אמת. מישהו מזהה את הסצנה הנפלאה הזאת? לא, אל תגיד לי שם. כן, זה מטריקס. מה אומר הבחור? אם זה מרגיש כמו הפרזות שלהם. כן, בדיוק. אז, טוב, האמת שאני, הרפרנס שלי זה דווקא, רציתי לשים את התמונה השנייה, אבל זה לא, זה נראה לי יותר מתאים, אבל אני חושב על why or why did I take red pill. כן, יש אנשים שזה לא בשבילם. לא בשבילם. אוקיי? אז צריך להיות מודעים לזה. ואני אומר את זה כי תכף תראו שאני מדבר על כל מיני דברים שיכול להיות שתגידו, מה, זה ברור? כאילו, דה. אז ככה. קודם כל, דברו על התהליך. צריך לדבר על התהליך. מישהו מכיר אותו? מישהו יודע מי זה? יפה מאוד. למה שמתי את אייל גולן פה? טוב, תראו, באומנות, כשמדברים על התבוננות על תהליך היצירה, משתמשים במונח ארס פואטיקה. חיפשתי ארס פואטיקה. אז דברו על תהליך היצירה, תעשו את זה חלק מה... Be openly excited about good craftsmanship. כשאתם רואים משהו טוב, תתרגשו ותזילו דמעות. בנות זה יותר קל. אנחנו צריכים להראות את זה. להגיד, וואו, איזה יופי, להתלהב מזה. לא כולם, צריך לזכור שלא כולם נמצאים באותו מקום. בסדר? יש מתכנתים שפשוט לא רוצים להיות מתכנתים, ומסכנים הכסף הנס אותם, ויש מתכנתים שהם פשוט צעירים, והם יגיעו לזה, אוקיי? אבל כשהם רואים שזה לגיטימי להגיד שזה דבר נפלא, אז הם יגידו גם כשזה דבר נפלא, והם גם יחשבו על זה ויאמצו את זה. אתה יכול לחזור שנייה לשקף של אייל גולן? כן, בבקשה. כן, רציתי רק לוודא שהפרוצס כתוב שם עם O ולא עם U. פרוצס? פרוצס. לא אמרתי כלום. לא, זה לא ירושלים, אתה לא יכול לדבר ביידיש. טוב, דברו על רידיביליטי. כשאתם מדברים על אנשים, דברו איתם על, אוקיי, זה מה שכתבנו כאן, זה יעזור לנו שהקוד יהיה קרי או לא יעזור לנו שהקוד יהיה קרי. דברו על הפשטות. כשאתם מדברים על אפיון של משהו, כשאתם דנים במשהו, דברו על רמות הפשטה. דברו, כאן אנחנו מתעסקים במבנים של דוטנט, אבל פה אני רוצה לדבר בפרובלם דומיין. פה אני רוצה שהשכבה הזאת תתעסק רק בדברים האלה, דברו בשפה של ההפשטות, הדבר הזה מחלחל, הוא יחלחל לתוככם, הוא יחלחל גם לאנשים שלכם, ובסופו של דבר התרבות של הארגון תהיה תרבות שמדברת על ההפשטות, ומדברת על האפקט שלהם, על המורכבות. Actively encourage over-design. תגידו, מישהו נתקל כאן בבעיה של over-design? כן? טוב. מאוד נדיר. בסדר? יש אובר דיזיין כשיש גופים נפרדים שמטפלים בתכנון ובביצוע הרבה פעמים. כשזה מגיע ללכתוב את הקוד, רוב המקרים הם אנדר דיזיין. לכן, אם מישהו רוצה לדבר על זה עוד פעם, בוא נשב, בוא נחשוב, בוא נסתכל, בוא תגיד, בוא זה, תעודדו את זה, זה בדרך כלל לא תהיה הבעיה שלכם. Openly encourage design consulting. בסדר? Everyone ends up smarter. כשמישהו רוצה לדבר על דיזיין, תעודדו את זה, כולם בסופו של דבר יוצאים יותר חכמים מזה. Put performance and efficiency second. פה אני רוצה להסתייג טיפה, רק הסתייגות קלה, למי שעובד ב-very low level, יכול להיות שפה צריך לנקוט בגישות אחרות. אבל מי שעובד ב-sufficiently high level, בוא נאמר ככה, כל מי שכותב מעל איזשהו runtime, אני כולל בזה את נניח את המנועים של JavaScript, את Java, את .NET, כל מי שאני איזשהו רנטיים, בוודאי זאת צריכה להיות הבחירה שלך. בסדר? Maintainability first. למה?
כי כשאנחנו חושבים כיוון של ביצועים ושל יעילות, אנחנו מבטרים על היכולת שלנו בעצם לנהל את המורכבות. הרבה פעמים יש טרייד אוף בין השניים האלה. ועל זה אני רוצה להוסיף משהו מאוד חשוב ומדעי. We are not good at participating in resources and issues. יש מחקרים, כתוב בספר, שם יש גם ציטוטים, כתב לך, יש רפרנס. כשאתה בודק, מבקש ממתכנתים מראש להגיד מה היו הבעיות, הבוטלנקים שלהם מבחינת resources using ומבחינת performance, האנשים טועים, אנחנו טועים. יש מישהו שיש לו ניסיון אחר שחושב שהוא טוב בלנחש מראש בפרויקט מה היו הבעיות של הפרפורמנס? אל תתביישו, אתה חושב שאתה טוב בזה? כן, זה מה שאתה עושה. זה העבודה שלך. טוב, אז השאר לא, אתה יכול להרגיש טוב עם עצמך. זה ככה. אם אפשר רק הערה קטנה אחת, זה צריך להיות אבל במקום שני, לא במקום אחרון. כתבתי סקנד. מה היית שם אחרי? בוא נניח שאנחנו רוצים ניהול מורכבות כדבר ראשון, ואחר כך אנחנו רוצים פרפורמנס ואפישנסי, מה אחר כך אצלך ברשימה מהתכונות שחשוב לך להביא בקוד? שאלה טובה, אני אשתה לי רעיון. קרי זה אצלי למעלה. אתה אומר, אתה בכיוון של ללכת לכיוון של ניהול המורכבות. תראו, אני יכול להגיד לכם שאני מה זה גרוע בזה. אני, יש לי קצת ניסיון, אני גרוע בזה, אף פעם לא ידעתי מראש מה יהיה. תמיד שניגשנו לפתור בעיה ספציפית, התהליך הזה לוקח הרבה זמן, אז אתם יודעים, אתה חייב לעשות איזו יוריסטיקה של, אוקיי, מה בודקים קודם? בסדר, צריך תהליכים בדרך כלל מורכבים וזה. תמיד אני אמרתי, החתול נמצא פה, ותמיד הוא לא היה שם. תמיד, הוא היה במקום אחר, זה לא החתול של שרודינגר, זה חתול אמיתי. מצאנו אותו בסוף, ואולי איפה שחשבתי שהוא יהיה. אז תעבדו קודם, תראו, אם לא היה לזה שום טרייד-אוף, סבבה, אבל הבעיה שיש לזה טרייד-אוף, ולכן תנו עדיפות לנושא הזה של ניהול מורכבות, כשתגיעו לבעיה, תפתרו אותה ממוקדת במקום הזה, תמצאו את הדרך גם להרוז את זה בצורה יפה. קחו את הקטע המורכב הזה, קחו את הבלגן הזה, את מה שעשיתם בשביל הפרפורמנס, שירדתם ל-very low level, שימו אותו בצד, שימו מעליו אינטרפייס. כן, מדברים פה על תוכנה. ברוכה הבאה. שבי, עוד לא עשה סרטון בסוף. טוב. חבר'ה, kiss until proven otherwise. בסדר? kiss, מכירים? keep it simple stupid. סליחה על האלבון. תעשו ככה עד שproven otherwise. בסדר? עד שיתברר שצריך מתוחכם וצריך מסובך. מי אוהב רקורסיות? חבר'ה, רקורסיות, יש הצדקה לרקורסיות, א', כדי לפתור את הבעיה של מגדלי ענוי כמובן, וחוץ מזה יש הצדקה לרקורסיות כשעובדים על עצים. חוץ מזה, תחפשו פתרון אחר. הרקורסיה זה דבר שמגדיל את המורכבות של הקוד מאוד מאוד. מישהו יצא לו לכתוב רקורסיות שעושות, שהולכות בין כמה פונקציות? כן? מישהו נתקל בבאג בדבר כזה ופתר אותו? זה היה קשה? לא במיוחד. אז יש לך איזה הסבר למה באוניברסיטאות, בקורסים הבסיסיים, משקיעים 3/4 קורס ברקורסיות? זה מעניין. זה מה שעושים. כן, זה מעניין. הסטודנטים לומדים היטב היטב רקורסיות. תראו, יש לי שאלה אליכם. מי כתב בקריירה שלו לינקד ליסט? מה זה? בכל רעיון עבודה. לא, אני מתכוון לינקליסט של פרודקשן. כן. אתה כבר מצא, הבנו שאתה מיוחד. אבל תראו, כמה לומדים על לינקליסט במבנה נתונים? לומדים באוניברסיטה? רגע, מישהו פה חושב שהלימודים באוניברסיטה ממוקדים לעולם האמיתי של התכנות? שירים את היד ונדבר על זה, לא? אני, כאילו... יצאתי מגודת הנחה של זה, לא צריך לדבר, לא הכנתי שקף, אז זה יכול להיות רק שאלה טובה, לא שאלה מצוינת. בסדר, אני קטונתי מלהסביר את תוכנית הלימודים של האוניברסיטה, אין לי תואר במדעי המחשב. טוב, מי הולך לאוניברסיטה? הולכים לג'ון ברייס ולסלע. יש ברוך השם מספיק באוניברסיטה, אבל יש שם דברים מעניינים וחשובים. טוב,
טוב, have expectations. תראו, צפו מהאנשים שלכם, וגם מעצמכם. אני כותב כאן משהו שאני מתבייש לכתוב. Read and understand error messages. קרה לכם שאיזה קולגה או, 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 או מישהו שעובד איתכם קרא לכם ואמר לכם, בואו תנסה לעזור לי עם השגיאה הזאת. אתה בא אליו, אתה מסתכל, נניח שזה ברן טיים, השגיאה קופצת, הוא עושה אוקיי, אוקיי גם להתראה הבאה, כן? ואז הוא אומר, נו, מה דעתך? קרה לכם דבר כזה? אני אחד שקורא לו. כן, אני מצפה ממתכנת שיקרא הודעות ושיבין אותן, הוא לא יוזר. יוזר! תוספת קטנה, גם לכתוב אירור מסג'ים. זה מאוד נכון. מי שמתרגל לקרוא בארגון... אז קונסטרקטורים ודיסטרקטורים זה דבר מאוד בעייתי. אם אתה עושה ניהול למחלקה, למה יקראו קודם? לקונסטרקטור של המחלקה בן או לקונסטרקטור של המחלקה אבא? התשובה היא תלוי. תלוי בשפת התכנות. אני לא זוכר להגיד מה בכל שפה, אבל זה תלוי בשפת התכנות. וזה יוצר מורכבויות. ולכן, אם תכתבו... אתם יודעים מה, אני לא יודע אם הקומפיילר ייתן לכם על זה וורנינג, אבל אני יודע שהרישארפר ייתן לכם וורנינג, ואני לרישארפר יש יותר וורנינג, זה אני חושב. אם תקראו, אז הוא ייתן לכם וורנינג על הדבר הזה. אבל לפעמים אין ברירה וצריך לעשות את זה. זאת אומרת, יש לא לחינם הוורנינג אם הם לא אירורים. יש דברים לפעמים צריך לעשות את זה. אז הם כותבים מעל זה איזה מין XML קטן, או איזה מין הערה עם איזשהו תוכן XML, שאומרת, פה קורה ככה וככה, שזה נגד הנחיות הקבע 1177763, את למספרים כאלה, לכל הזה, זה קורה מהסיבה הזאת. זה ההסבר, ואז מתחת לזה יש עוד איזה הערה שסוגרת את זה, ואז הקומפיילר יודע שאם זה סגור בתוך הדבר הזה, אז הוא לא מתלונן. אוקיי? זה השיטה של מייקרוסופט. מה זה? כאילו, אם אתה מתייחס לוורנינג כאירור... כן, אז הוא יודע שזה וורנינג חוקי, שזה בסדר. תראי, בואי, אני... לא, הכוונה שהייתה את זה, אתה נכנס לפרויקט שכבר כתוב כאן משהו, ויש שם הרבה וורנינגים, ואז אתה רוצה לעבוד בשיטה הזאת, אבל אתה לא יכול, כי אתה לא תתקן את כל הקוד. טוב, נו, אנחנו כולנו יש לנו כאבי קוד לגאסי. ככה זה. בסדר, העולם הוא לא מקום מושלם. על זה יש לי שקף. אבל זה שאיפה. מה כתבתי? Read and understand compiler warnings. אני מעריץ את מי שעובד עם הסוויץ' הזה, אצלי, בארגון תוכנה שלי, שאני מוביל אותו ומכתיב את הסטנדרטים שלו, אנחנו לא עובדים עם הסוויץ' הזה. גדול עלינו. אוקיי? אני רק אומר, ודאי צריך לדעת לקרוא אותם, צריך להבין אותם, והרבה פעמים נמצא שם זהב. אוקיי? Document and read documentation. אוקיי? צפו מהאנשים שלכם לתעד ולקרוא תיעוד. זוכרים שאמרנו על מוסכמות? צריכה להיות מוסכמה לדרך שבה מתעדים, זה כתוב שם. צריכה להיות מוסכמה לדרך שבה מתעדים. אם יש מוסכמה לדרך שבה מתעדים, עכשיו רק צריך לדאוג שקורים. אוקיי? למשל, לנו יש מסמך, טוב, זה כתוב עוד מעט. אני לא אגיד את זה. No and avoid code smells. אני חושב שאתה בא להגיד גם שדוקומנטציה, יש מקומות שמדברים על זה כקוד, הדוקומנטציה באשר היא. ואתה קוד... אני מקבל את זה, אני מקבל את זה, דוקומנטציה בעצמה. כשכתבתי את זה, הכוונה שלי לא הייתה דווקא לתעד בתוך הקוד. אוקיי? זה תיעוד כללי, לפעמים יש לך רמות הפשטה. תראו, בקוד עצמו, אם אתה שם הרבה הערות שקשורות לקוד, משהו כנראה לא בסדר, כי הקוד צריך להיות קרי כמו שהוא. הקוד שראינו קודם, הדוגמה שראינו קודם, מישהו ניסה להבין אותה? היא נורא self-explanatory, וקוד טוב הוא נורא self-explanatory, ואני מסכים עם זה לחלוטין, שהרבה תיעוד זה הרבה פעמים זה, אבל לפעמים יש רמות אבסטרקציה גבוהות יותר, שבהם אתה צריך להסביר איך דברים עובדים. קלאס אמפלואי ברור שמייצגת אמפלואי, אבל מערכת היחסים של להכין דוח שכר בין כל האובייקטים זה משהו שצריך לתעד אותו. צריך לתעד אותו מחוץ לקוד אולי. כן, אולי לא, יכול להיות שיית אותו ואחרי שבועיים כבר לא זה, ואז אתה מתחיל להתעסק. זה נכון, אבל אין לך שום ברירה אחרת, כי הקוד לא מתעד את זה. יש דברים, סליחה, אני לא, דוח שכר זה משהו שהוא דוגמה ספציפית וקשה לריב עליה, אבל יש דברים שקוד לא יכול לתעד. לא משנה. זה פטסטים שמתעדים את זה. מה זה? זה פטסטים שאומרים לתעד, זה את ההתנהגות של המערכת. לפעמים גם את הטסטים אי אפשר לקרוא. כשרמת ההפשטה היא מספיק גבוהה, גם את הטסטים אי אפשר לקרוא. אתה לא מתעד את זה. תראו, לנו יש תהליך שמייצר חיובים לדיירים. את
בסדר, יש דיירים, אחת מהמערכות שלנו מטפלת בדיירים, יש תהליך שמייצר חיובים לדיירים, אין שום אפשרות לתת את התהליך הזה בכל. אין, מורכב מדי. ברמה, רמת הפשטה גבוהה מדי. לא מתאים לתוך הקוד. לא נמצא בפרטים. אתה לא מסוגל לראות את התמונה הכוללת כשאתה מסתכל ברזולוציה של הקוד. הקוד כופה עלינו רזולוציה מסוימת. אז זה נכון שאנחנו מסוגלים, ואנחנו רוצים כל הזמן כדי להפחית את המורכבות, לבנות לעצמנו גם משהו, נגיד אם יש לנו פונקציה כזאת, אז אנחנו רוצים לחלק אותה לחמש פונקציות קטנות, ושיהיה לי חמש שורות בפונקציה הראשונה, שכל אחת אומרת מה היא עושה, ובעצם עשיתי זום אאוט. עכשיו אני מסתכל קצת יותר מרחוב. חלק מהדברים לא מצליחים לצאת, אתה לא יכול לצאת סביב הקוד, אתה לא יכול לצאת לזום אאוט כל כך הרבה. הרבה דוקומנטציה, כאילו בתוך הקוד בעייתי, כי הקוד משתנה ויוצא מסינכרון עם ה... אני מסכים עם זה לגמרי. הקוד צריך להיות self-explanatory. אנחנו אוהבים לשים הערות בקוד, בעיקר כשאנחנו עושים אלסים ריקים, או קאצ'ים ריקים. אני חושב שזה רוב ההערות אצלנו בקוד, בקוד עצמו. אתם עושים קאצ'ים ריקים לפעמים? אם יש לכם קאץ' ריק, הוא חייב להיות מתועד. בסדר? זה אומר שבעצם הקוד הזה או שהוא לא מסוגל לעשות שגיאות, שלא קורה, או שיש סיבה טובה להתעלם מהשגיאות האלה, ואם יש סיבה טובה להתעלם מהשגיאות האלה, תכתבו מה הסיבה הטובה הזאת, כדי להקטין את המורכבות לבא בתור שיבוא לקרוא את הקוד. בסדר? כלומר, יצטרך להבין למה לא טיפלתם בשגיאות. דברו על מוסכמות. מוסכמות זה דבר חשוב, דברו עליהן. תחזיקו מסמך של המוסכמות אצלכם. לנו יש מסמך שכתוב בו פרייבטים, אנדרסקור, מתחיל בעוד קטנה. שמות של מחלקות, מתחיל בעוד גדולה, קאמל נוטיישן. שמות של אינטרפייסים, מתחיל ב-I ואחר כך קאמל נוטיישן. תחזיקו מסמך כזה. Make newbies read the document. תגרמו לכל מי שבא, יש תקופת חסד של בערך שבוע, מהרגע שבן אדם נכנס לתפקיד, עד שהוא מפסיק לעשות מה שאומרים לו. אז בשבוע הזה יש לו הרבה סיבות טובות, הוא עסוק בדברים אחרים, הוא משלים את מה שהוא עשה אז, הוא בודק את הדבר הזה, הוא לא יצטרך להבין את זה, הוא קורא באינטרנט על זה. בשבוע הזה, זה הדבר הראשון. חביבי, בבקשה תקרא את המסמך הזה. אחר כך הוא יודע שיש מסמך. זה לא שהוא יבין הכל מיד, זה לא שהוא יכניס הכל מיד לראש, אבל אחר כך יש מסמך, הוא יודע שהוא יכול ללכת חזרה למסמך הזה. בגלל שיש לכם גם מוסכמות לגבי איפה דברים נמצאים, ומבנה התיקיות שלכם מאוד מסודר והגיוני, אז הוא גם ימצא את זה בקלות, ואם לא, החברים שלו יגידו לו, והוא לא יעשה יותר שום טעות שקשורה למוסכמות. Discuss conventions with your team. תדברו על מוסכמות, אוקיי? תראו, זאת המטרה בעצם. Make any code feel at home to everyone in your company. זה הכל. אני יודע שאצלנו בארגון אני פותח קטע קוד, אני מרגיש בבית. לפעמים אני פותח קטע קוד שלא מהארגון שלנו, אם זה של מייקרוסופט או סתם באינטרנט דוגמה של מישהו, אני יודע ואני מרגיש את הזמן שאני מבזבז על התמצאות. אני מסתכל, זה משתנה של המחלקה. חבל. אוקיי, תעשו בארגון שלכם, תראו, בגלל שהפיתוח זה פעילות סולו, למידע, לידע, לניסיון, אין דרכים אינטואיטיביות להתפשט. אוקיי? ולכן צריך לעזור לו. איך עוזרים לו? בזה שמדברים סביב קוד. מסתכלים על קוד ומדברים. מתי מסתכלים על קוד ומדברים? תראו, זה לאגז'רי. עושים קוד ריוויוז. בארגון של מי עושים קוד ריוויוז? עושים קוד אנליסיס סשנס. יושבים כל הצוות או כל המחלקה, מסתכלים על הקוד של דוד ואומרים, פיתרנו את דוד. מדוע? אוקיי? Talk about code when you... קוד ריוויו בדרך כלל נעשה אחד על אחד. זה כמו ריוויו רק עם יותר אנשים? כן. שיימינג. בדיוק, זה המונח שחיפשתי, בדיוק. אוקיי. Talk about code when you give advice. כשאתה מגיע למישהו ואתה נותן לו יצא, הוא בא מבקש לך יצא, תסתכל, תגיד לו. זה משתנה מחלק. אוקיי? דברו על הקוד. אוקיי? דברו על הקוד גם כשאתם בהפסקה, ביקילייטיב. אוקיי? טוב, זה אמרתי, talk about your experience with the code, this made me expect that. ראיתי את זה, חשבתי שמדובר במשתנה מחלקה. אמרתי לעצמי, איך יכול להיות? מה, זה לא רלוונטי לאינסטנס. אוקיי? מזה הבנתי ישר שאתה מתכוון בעצם ל... תגידו את זה, תגידו את זה הרבה,
אנשים מיד יבינו שיש לכם ציפיות מהם לגבי הקוד שלהם, שהקוד שלהם אמור לדבר כמו שצריך, כמו שמצפים אצלכם. זה היה מיסלידינג, או did not follow the standard, or was too long, or was too short. תגידו מה שאתם חושבים על הקוד, זה יעזור. אל תדברו על קוד, אל תדברו על קוד כשאתם לא מבינים אותו. כשאתם לא מבינים מה הקוד עושה, אל תדברו עליו. תעשו משהו אחר. תגידו למי שכתב את הקוד, תשמע, אני לא מבין את זה, אתה יכול לכתוב את זה כדי שאני אבין את זה? תנסו את זה פעם אחת, זה ליברייטינג מאוד. זה מאוד ליברייטינג, וזה אומר לך, אני מצפה ממך שאתה תכתוב קוד שאני מסוגל להבין. אם, תראו, אתם צריכים קצת ביטחון עצמי, כי אם אתם חושבים שאתם לא מבינים כלום, אז לא יעבוד לכם. אבל תעשו ככה, תעשו ככה. אני כבר קרא לי, זה לא כל כך חוכמה, כי אני אומר את זה לאנשים שהם כאילו יש להם פחות ניסיון ממני, נגיד, או שהם פופים לי, אבל אני אומר, שמע, לא הבנתי. אתה יכול, הקוד הזה, אני פשוט לא מצליח להבין אותו. אל תשברו את הראש, כן, אני מניח שאם תעשו דיבאג ותתחילו לעשות סטפ אין ותתחילו זה, אתם תבינו אותו בסוף. ולפעמים יש גם קוד שמוצדק שלא תבינו אותו, כן? כי דיברנו על זה שיש לפעמים כל מיני מקומות כאלה שזה צריך להיות באמת ארוז ויש שם פרפורמנס ויש שם עניינים וזה. אבל אם אתם לא מבינים את הקוד, משהו לא בסדר. זה לא סמל שאתם לא מבינים קוד, זה סטינק, זה סטנץ'. סטנץ'. יש אופציה לשלב את שני הדברים. לא, זה לא נגמר, פשוט לחצתי על הכפתור הלא נכון עוד פעם. אז בסדר. סורי. לא, אז אתם בטח כבר רוצים לישון. רגע. אפשר להוסיף מודע היום? כן, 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 בעוד שאני... זה בדיוק הזמן לדבר, כשאני... בנושא הקוד ריוויו וכל זה, הדבר החשוב הוא שהאנשים שלהם עושים קוד ריוויו ידעו שזה לא אישי. כן, תראו. דבר שעושים אותו לכולם, וכולם מרוויחים וכולם נהנים, ואף אחד לא יוצא אשם בזה שעושים לו שינוי משמעותי בקוד שהוא כתב. כן, כן. זאת ההרגשה שמאוד לא נעימה שגורמת לבעיות כבדות בקוד שלו. כן, כן, כן. אנחנו כולנו מתכנתים, ולכן יש לנו כישורים חברתיים נמוכים, כמובן. מטעם 100%, לא ברחתם מזה, לא יודע, אנשים אולי, חריגות בזה, אני לא יודע. צריך להיות מאוד זהיר בזה, זה נשמע את הפו של מישהו לפעמים הקוד שהוא כתב, וזה... טוב, זה מחוץ לתחומי ההרצאה הזאת, אבל זה ודאי נושא חשוב מאוד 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 מאוד. ודאי נושא חשוב מאוד, וכמובן שכשיש סטנדרט בארגון זה מאוד מכיר על זה. זאת אומרת, זה לא אתה או אני, זה צריך גם לדעת לעשות את זה, צריך להיות בן אדם, צריך להגיד לבן אדם, תראה. אגב, שיש סטנדרטים זה עוזר גם לזה. כי אתה לא צריך להגיד לבן אדם, אתה צריך לעשות ככה וככה וככה וככה. אתה יכול להגיד לו, תשמע, זה כנראה בסדר גמור, רק שפשוט הסטנדרט הוא אחר, אז בוא נעשה לפי הסטנדרט, ואז זה יותר פשוט. בגלל זה צריך לדבר גם על קומפלקסיטי, צריך לדבר על כל הדברים מסביב. צריך לדבר על זה, צריך שזו תהיה השפה, שפה של סוג של איכות. אני רוצה להוסיף משהו על השני שקפים האחרונים, שהרבה פעמים כשאני רואה קוד שאני לא יכול להבין, אז אני כן מדבר על זה בעזרת זה שאני יושב בעיקר עם הג'וניורס נגיד וזה את הפר פרוגרמינג, שזה כאילו... זה הכי טוב. מי שיש לו את המשאבים לפר פרוגרמינג ועוד על טעויות ספציפיות זה דבר נפלא. תראה. ואז כאילו אני אומר, אני לא מבין כי ככה וככה, בוא נראה איך עושים את זה ביחד. זה נפלא. אתה לא רק שולח אותו לעשות זה מחדש, אתה גם עוזר לו. מה יותר טוב מזה? כן. זה בסדר גמור. לא תמיד זה עובד במשאבים, אבל זה ודאי מעולה. חבר'ה, תשתמשו בכלים. זוכרים, היה שקף לפני די הרבה זמן, שאמרנו על כל המורכבויות שהן מורכבויות, שהן לא מורכבויות מהותיות, שהן אקסידנטל. אוקיי? אז אחת מהמורכבויות שהורדנו, זה שהמחשב ואנחנו מדברים בכלים שונים, ואז צריך לעבור תהליך ארוך, בין הקוד שכתבנו, שהוא משקף נניח את המחשבה שלנו ואת עולם הבעיה, אלא זה עכשיו. זה נכון שלוחצים F5 והקוד עובד, אבל זה קורה בעיקר בבית ספר. אחר כך כשאנחנו מגיעים, אז יש שרת בילד, ויש מישהו שאחראי על השרת בילד, ויש דיסטריביושן, ויש סיפורים מכאן ועד אמריקה. לכן תשתמשו בכלים, אוקיי? כלים יכולים לעזור לנו להרבה דברים. קודם כל, הם יכולים לעזור לנו במדידות. אוקיי? למשל, כמה שורות יש לי בממוצע בפונקציה?
נראה לי שראיתי את תיאורי מפיק סקאוט מדבר באיזו הזדמנות. יכול להיות? לכם מודדים כמה שורות יש בפונקציה? רוצים להגיע לשבע? שמונה. מה שבע? טוב. פן אין, פן אאוט. מכירים את המונחים האלה? כל מיני מדדים שמודדים את הסיבוכיות של הקוד. תמדדו אותם, יש כלים שעושים את זה. שימדדו, יוציאו דוחות, ואז אפשר להתחיל לדבר. כשאתה מודד משהו, אתה יכול להתחיל לדבר על מה אתה יכול לשפר. אני רוצה עכשיו להגיע ל... המטרה שלי להגיע השנה, בקוד לגאסי, לככה וככה שורות קוד לפונקציה. יש מזה דומון בעתיות, כי תכלס אין שום מחקר שמראה שיש בעיה, שיש קשר מאוד הדוק בין כמות שורות קוד ופונקציה לבאגים, או... יש המון מחקר יותר. אתה יכול לבדוד פה מיליון דברים, אבל תכלס... אין עובדות בשטר. מישהו קרא את קוד קומפליט. זה נכון, זה מה שכתוב בספר. אני לא אומר שבהכרח אתה חייב, אני לא אומר שבהכרח אתה חייב למדוד את זה, אבל תמדוד את מה שאתה חושב שחשוב. בסדר? תשתמש בכלים כדי למדוד. אם אתה אומר שאין בכלל מדדים מדידים שתורמים משהו להבנת רמת המורכבות של הקוד, אני אחלוק עליך את זה. נכון שלגבי גודל של פונקציות אין הוכחות חד משמעיות שהולכות לכאן או לכאן, אבל למשל דברים כמו fan in ו-fan out, אני לא אומר שיש מספר קסם שאתה אומר, ה-fan in שלי יהיה כזה, ה-fan out שלי יהיה כזה והמצב יהיה טוב. fan in ו-fan out זה, שלא טיפלו מהדיון מי שלא מכיר, זה כמה פונקציות קורות לך וכמה מחלקות קורות לך ולכמה מחלקות אתה קורא. וזה בעצם מעיד על המורכבות. כשמשתמשים באותה מחלקה, הרבה מחלקות אחרות, זה דבר טוב. כי זה אומר בעצם שריכזת נכון ואתה עושה ריוז נכון. כשאתה משתמש בהרבה מחלקות, זה אומר שהמורכבות שלך גבוהה. אוקיי? אז דבר פחות טוב. אז אני לא אומר, לפעמים יכול להיות אתה רוצה למדוד ואתה רוצה להציב לעצמך יעדים, להגיד, זה מעניין אותי, אני רוצה להשתפר בזה. אוקיי? אם תגיד ש... ישנם המון מחקרים, בעיקר באזור של הסייקלומטי קומפלקסיטי, שאומרים שמתח הקומפלקסיטי שהוא... נגיד מעל ל-20, אז ההסתברות שאם אתה מבצע תיקון של באג, ההסתברות שאתה תכניס באג אחר, היא פשוט אולי אקספוננציאלית עם הגודל של הקומפלקס. זה גם די ברור לגמרי. בניגוד לסייז, שזה באמת דבר שקצת קשה... מה סייז בעצם אומר לך? הוא לא אומר לך הרבה. למרות שעדיין סייז... גם לדעתי, התחושה שלי, למרות שהמחקרים כנראה יותר טובים מהתחושה שלי, אז לא חשוב מה התחושה שלי. טוב, תשתמשו בכלים to enforce quality standards and conventions. אם יש לכם כלים שמסוגלים לטפל בדברים כאלה, למשל, רישארפר עובד גם בג'אפה? לא. אינטליג'י. טוב, אז אני לא יודע, אני לא עובד בג'אפה. רישארפר יודע להגיד הרבה הרבה דברים מאוד, מאוד מעניינים על, על הקוד שלך, ולמשל, רישארפר יכול לאכוף naming conventions. בסדר? אתה רוצה שכל אינטרפס יתחיל ב-I, ואינטרפס שלא מתחיל ב-I, ויגיד לך. זה קצת כמו compiler warnings, בסדר? אבל אתה יכול להשתמש בזה כדי לאכוף סטנדרטים, ו... יש גם את ה-F-Scope. נכון. כן, יש כמה, סתם זרקתי רישארפר, יש כמה כלים, יש הרבה כלים. וכלים? כן, פלט. אני לא זוכר, אצלנו עובדים רישארפר. כן, אז אוקיי, יש גם אלטרנטיבות אחרות. מי שלא מכיר את הנושא הזה של טולינג שעוזר לפתח, שיחפש רישארפר ויתחיל משם, אחר כך שיחפש רישארפר אלטרנטיבס ויראה. זה, אין לי ספק שמבחינה כספית זה שווה. אני יותר מדבר על בחינות כספיות, אבל... אוקיי, אז כדאי להשתמש בכלים, גם כדי לכפות סטנדרטים של quality, וכשאני מדבר על כלים, זה לא רק הכלים שהם צמודים אליך בפיתוח. למשל, אתה יכול, במערכות ניהול תצורה, אתה יכול לעשות, זה source control ניהול תצורה, שואל את עצמך שם. אתה יכול לעשות שיש לך גייטים לצ'קינים שלך, והוא למשל עושה בילד, והוא לא מוכן לקבל, הוא מקיא כל מה שלא עובר בילד. כן, אבל אני רוצה להעביר לו את הקוד כדי שהוא יסתכל, אז מה אם זה לא עובר בילד? זה, תעשה שד. בסדר? אפשר להשתמש בדברים האלה גם כן. אגב, אפשר להריץ את כל הטסטים של כל המערכת שעושים צ'קין. מי שהמערכת לא מספיק קטנה בשביל זה, או הטסטים שלה מספיק גדלים בשביל זה. או מי שעושה TDD ועושה גני מראש.
אז אפשר לעשות גם את הדברים האלה. צריך לחשוב על התהליך, צריך לחשוב על איך שולטים בתהליך. יש כלים שמייצים את הפרודוקטיביטי, דיברנו עליהם, וכלים עוזרים לנו להימנע מיומן אירוס. לנו היה תהליך ביל, שהיו בו לפעמים טעויות, סתם דברים, כאילו דברים טריוויאליים כאלה, בסגנון, קודם צריך לעשות ביל למערכת, אחר כך צריך לעשות ביל לסולושן של האינסטליישן, אחר כך צריך לעשות ביל לסולושן של הפקאג', ובן אדם מתבלבל, או שהוא לא מחליף את המספרי גרסה על כל האסמבלים כשהוא עושה את הביל. לפעמים זה מזיק, ולפעמים זה מזיק מאוד. מה לעשות? זה טעויות. ואפשר לכתוב סקריפט. עכשיו, לוקח זמן לכתוב את הסקריפט הזה, ולוקח, צריך לשלב כמה כלים וזה, תעשו את זה. לא תצטערו על זה. יש פה תמונה של המהדורה העברית, אבל בהחלט אפשר לקרוא את האנגלית. בהקדמה של הספר, חשבתי שההוצאה תוציא לי את זה, אבל בהקדמה של הספר כתבתי, אם אתה יכול, תקרא את האנגלית. אוקיי? תראו, אני רוצה להגיד כמה מילים על הספר הזה, למרות שכבר חלק דלף לי קודם. הספר הזה נכתב לפני למעלה מ-20 שנה. עכשיו, אתם יודעים שבתעשייה שלנו, למעלה מ-20 שנה זה כמו בהוליווד. Expired date מזמן, בגיל 18 היית כוכב מבוקש, עכשיו את כלום. הספר הזה, כמו שאני לא דיברתי איתכם מילה על שום שפת קוד מסוימת, לא דיברתי איתכם שום דבר, דיברתי איתכם על רעיונות, על רעיון אחד ועל הפרטים שמשתלשלים ממנו, הספר הזה הוא נצחי, אוקיי? ובגלל זה גם, בגלל זה גם תרגמתי אותו. כי אני מרגיש שמתכנת שקרא את הספר הזה הוא אחר אחר כך, אוקיי? זה פשוט דבר אחר. מה שאני אומר עכשיו, צריך קצת רקע וניסיון כדי להפנים את מה שאני אומר, חלק מהדברים וזה, וזה פינה קטנה מתוך זה. בא בן אדם חדש מהאוניברסיטה, שהוא עכשיו נורא חכם, והוא יכול לכתוב לכם דימוש ליסט, ממש כמעט בלי באגים בכלל, אולי, אבל הוא לא מבין שום דבר מהחיים שלו, והוא לא יודע לתכנת, שיקרא את הספר הזה, זה ישים אותו במקום אחר לגמרי. זה ישכנע אותו שהדברים שאתם כבר יודעים שהם חשובים, כי אתם מנוסים, זה ישכנע אותו שהדברים האלה זה משהו שכדאי לחשוב עליו. אוקיי? וזה מספיק. למי שאוהב את זה, הוא חושב שמספיק שזה חשוב לחשוב עליו, ויחשוב את זה, ועוד שנה הוא יהיה תותח עד. חלק שלוש זה חלק שאם חלק ראשון דיברנו על הרעיון, וחלק שני דיברנו על איך אנחנו מביאים את הרעיון לארגון שלנו, חלק שלישי זה חלק שמתעסק בפרקטיקה. בסדר? בפרקטיקה של ארגוני תוכנה. דבר ראשון, בארגוני תוכנה יש culture clash. בסדר? זה המונח שאוהבים להשתמש בו בסוציולוגים. זה התנגשות של תרבויות, התנגשות לציוויליזציות. הביזנס של הסופטוור והקראפטסמנשיפ, האומנות של לכתוב תוכנה, הדבר שדיברנו עליו עכשיו בפאשן ובהתלהבות במשך הרבה זמן, הם לא אותו דבר. בסדר? עכשיו, האמת היא שהעולם נמצא במגמת השתפרות מהבחינה הזאת. באמת העולם שאנחנו חיים בו נמצא במגמת השתפרות. קודם כל, בכלל העולם נמצא במגמת השתפרות במובן הזה שהדור המפונק שלנו גרם לזה ש... או הדור המפונק של הצעירים קצת מאיתנו, גרם לזה שגם מנהלים מדברים בשפות אחרות. בעיקר במקומות שמנסים לרתום באמת את ההתלהבות שלנו. הפנימית האמיתית. אז קודם כל, הגורם האנושי מקבל יותר ויותר חשיבות, ולכן הדברים משתפרים בנושא הזה. מי שאחראי על הביזנס הרבה פעמים יודע שכדאי לו לשאול את עצמו מה יהיה טוב ומה יהיה נחמד לאנשים. הקצה של זה כמובן נמצא בגוגל עם, עם הספות והאקווריומים והמסאז'ים והספאם, אני לא יודע מה עוד יש להם. ויש לזה גם קצה שני וקיוביקים אפלוליים וכל מיני מקומות חשוכים. אבל המצב בעולם משתפר מהבחינה הזאת. אני חושב שהפרקטיקה של אג'ייל גם כן מבטאת שיפור חשוב מאוד בנושא הזה בהתקרבות שבין הביזנס לבין הפיתוח. הפיתוח הוא לא עסקה בין הלקוח לבין המפתח, הפיתוח הוא שותפות. בין הכוח לבין המפתח. מישהו, כמה פה עובדים בצורה אג'ילית, פחות או יותר, ואיזושהי פרשנות של הדבר הזה, זה נראה לי חצי מהארגונים.
אז אתם יודעים שפה בעצם, במקום לבוא ולהגיד, אתה כדאי לך שתכתוב ספר ווטרפול מכובד ויפה, למה מה שלא כתוב בספר לא יהיה לך. תדע לך. מצד המאפיין. כי הוא מסכן כל הזמן, דרישות משתנות לו, אז הוא מנסה לשים חומה. ומצד הלקוח זה וואו, אני אכתוב כזה ספר מפורט שכולל גם בדיוק את כל הדברים שאני לא צריך בכלל, שאני חושב שאולי אני צריך, כי אחרי שסגרתי איתו על ה-20 מיליון שקל פיתוח, אני לא אוכל לדבר איתו יותר. טוב, זה כמו קבלן. מישהו בנה בית פה? אם אתם יכולים לקנות בית מוכן, תעשו את זה. סיימתי לבנות לא מזמן. זה כמו להיות במוסך במשך שנה. אתה בא, מדברים איתך דברים שאתה לא מבין, אומרים לך זה הולך לעלות ככה, זה הולך לעלות ככה. בקיצור, העולם משתפר. העולם משתפר, העולם זז לכיוון הגאולה שלו, ולכן המצב יותר טוב. מנהלים מבינים מה זה לעשות בזול, ומה ההשלכה של זה. למשל, טוב, אצלכם זה לא... רואים לדבר את השפה הנכונה, הוא הבוס גם? אז הרבה בוסים נמצאים כבר במקום הזה, אם כי יש גם הרבה בוסים שבדיוק סיפר לי דוב, שהוא היה הוא דיבר עם מישהו בארגון תוכנה, שהוא מנהל בארגון תוכנה רציני, והוא היה צריך להסביר לו שה-UI זה לא כל המערכת, כי הוא אמר, מה, לא צריך אפיון, יש את המסכים, תעשו כמו המערכת הישנה, זאת אומרת, יש במערכת עוד כמה דברים חוץ מהמסכים. זה היה קשה לא להבין, אז העולם עוד לא מושלם בעניין הזה, אבל מנהלים מבינים את התהליך יותר טוב, ולכן הם מבינים את העלויות והתועלת של זה, ולכן ארגונים מוכנים להשקיע משאבים, לפעמים אפילו פר פרוגרמינג, לפעמים סתם קוד ריוויו, לפעמים סתם שיימינג, מוכנים להשקיע בדבר הזה, הולכים לכיוון הזה. אני חושב שיש כאן גם עניין, שהסוציולוגיה השתנתה ויש יותר ניסיון לאנשים שמנהלים software development, יש להם יותר הבנה של בעצם מה הם מנהלים, אוקיי? כי זה לא תמיד היה ברור לכולם, אנשים ניהלו software בלי שהם הבינו מה זה בעצם אומר. ואם כל האמור לאל, העיקרון הזה שאומר you ain't gonna need it, אוקיי? חל לפעמים גם על האיכות של הקוד. זאת אומרת, יש מישהו בארגון שמוסמך לבוא ולהגיד, אתה תכתוב חרה, אבל אתה תעמוד בדדליין. היה לך מפקד כזה, עמידה בזמנים לפני עמידה במשימה. כן? לא? לא עשיתם צבא. אבל לנו זה נורא קשה הדבר הזה. לנו זה נורא קשה, אנחנו חוזרים מחר למשרד, כולנו בהתלהבות, מזמינים מיד באינטרנט את הספר קוד קומפליט, אחרי שבוע שגמרנו לקרוא אותו, אנחנו נשבעים אמונים לנצח, לניהול המורכבות. אצלי לא יהיה מורכב, אצלי כל מי שיקרא, הכל יעבוד לו כמו שצריך, יהיה מופרד לשכבות ולאסמבלים ולמודולים. ואז בא מישהו ואומר, חייבים לעמוד בדדליין, גם אם זה על חשבון איכות, ולפעמים אנחנו יודעים שהדדליין על חשבון איכות. אתם מכירים את זה לגרור את הקובץ ולזרוק אותו על האפליקציה שלכם, זה עובד תוך 3 דקות של כתיבה, io.file.open, new file, אבל אז כשאומרים לכם, רגע, המערכת נתקעת לי, ורגע, המערכת נופלת אם אני מנסה לעלות קובץ של 10 ג'יגה, ואז זה הולך למקום אחר לגמרי, אז רגע, צריך לעשות את זה בטרד אחר, רגע, אתם צריך לעשות את זה בטרד אחר, צריך לנהל קונקרנסי, רגע, אבל אני צריך לנהל קונקרנסי, רגע, אבל המשתמש צריך לקבל איזושהי אינדיקציה, מה הוא גרה, הוא זרה, והוא שוכח שזה קרה, רגע, צריך שהטרד שמעתיק את הקובץ, עושה לו אפלוד, ידווח לטרד של ה-UI, ואז אנחנו מקבלים כל מיני invoking UI thread, כן, מכירים את ה... יש... היו דברים כאלה, עדיין היום גם... Winforms. ה-WPF פתרו את זה? לא. אתה אומר, מי משתמש ב-WPF היום? זה בדפדפן, אנחנו חיים בעולם בלי טרדים והכל טוב. טוב, יש עסק, והעסק הזה גם משלם את משכורותינו, ויש לו לגיטימציה. לכן אנחנו אוהבים את הסופטר קראפטמנשיפ. מי שקצת קורא על הסופטר קראפטמנשיפ, רואה שאני לא בטוח כמה מכם מתעניינים בזה, אבל יש תפר. יש מקום שבו באים אנשים שלא באים מהתימות ומחוסר הבנה, הם פשוט באים ואומרים, אני עושה את הביסנס והשיקול שלי הוא כזה שאתה יכול לכתוב קוד פחות טוב.
לפעמים זה בגלל שהולכים לזרוק את זה, ולפעמים זה אפילו היום ונורא, אתה תכתוב קוד פחות טוב, ואחר כך תראה גם תעבוד קשה כדי לתחזק אותו, בגלל שחייבים לעמוד בדדליין. אבל צריך לזכור שכל הדברים האלה זה החלטות לגיטימיות, וזה לא החלטות שלנו. אני, סליחה שאני אומר, פופולרית לצנחה בהרבה עכשיו. זה מה שקוראים soft skills. זה להשתמש במוח. אני מקווה שלרובנו יש קצת יותר ממה שיש לי אומר. אוקיי? תגידו מה שאתם חושבים. מנהלים, מעריכים את זה. אתם באים אליך אומרים כמה זמן זה ייקח, ואתה אומר, אני הולך להגיד לך עכשיו חודשיים. נראה לי שאולי בחודש וחצי נתאמץ. תגידו מה שאתם חושבים. הם ילמדו להעריך את זה גם כן באיזשהו שלב. Stick to your estimates. זה שאתה אומר חודשיים ואחר כך לוחצים עליך ואתה אומר חודש וחצי, מה הפרשנות היחידה שיכולה להיות לזה? שאתה לא יודע להעריך או שאתה לא יודע למודל שלך, אין פה זה, כי לפתח את התוכנה לוקח את הזמן שלוקח, כן? אבל תראו, לפעמים אתה אומר, אני אעשה all nighters, כמה זה, אז אולי אני אצליח זה. Accept לא, זה דבר שצריך עבודה אישית, בסדר? זה legitimate business decision. Pick your battles. לא כדאי להילחם על כל דבר. לפעמים גם הבוס שלך שהוא מפתח לכאורה, לא מבין שום דבר מהחיים שלו. צריך לדעת על מה נלחמים. Keep doing what you love in acceptable conditions. רציתי להתייחס לנושא של acceptable conditions. יש פאטר שמדבר על אין לנו כסף לקנות בזול. נכון. אני חושב שצריך להפריד פה בין לקבל את ה... כאילו אולי לקבל את זה פשוט, כאילו אם אין ברירה, אבל אני חושב שזה משהו צריך להילחם בו. חד משמעית, חזרה פה השורה שבה צריך לנסות מאוד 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 להסביר שזה לא טוב. תראו, לא סתם דיברתי איתכם עכשיו שעה, בזבזתי שעה מזמנכם כדי לשכנע אתכם שתעשו את הדברים כמו שצריך. אני חושב שצריך לעשות אותם כמו שצריך. אז, וזה נכון, וצריך להילחם על זה, זה מה, כוונתי לא הייתה לו משהו. עוד יערה, בעצם בתגובה. תראה, לפעמים אתה נאלץ לפשט את מה שאתה עושה. לעשות את זה, פשוט להגיד פינות, לעשות משהו כמו עם הדרופ של הקובץ, כן? לעשות את זה אולי לא הכי יפה שיכול להיות, אבל זה לא אומר שזה יוצא לך low quality. זה לא בדיוק אותו מימד, זה עניין של code quality, בעניין של האם דאגת לכל מקרי הקצה שיכולים להיות לקבצים של 10 ג'יגה, זאת שאלה אחרת. זה אולי פשרה בספסיפיקיישן יותר מאשר בקווליטי. אתה אומר, אני מודיע שהספסיפיקיישן שלי לא יכול לסקוב. להוריד סקוב, כן. זה להוריד סקוב. אבל מה שאני תמיד אומר זה, אני אומר למנהלים שלי, technical debt, כאילו, שאם אנחנו עכשיו נתקשר, אחרי זה, כמו שאתה אומר, אני מצטרך, זה יעלה לנו אחרי זה יותר כסף. זה חד משמעית, הדיאלוג הזה צריך להתבצע. חבר'ה, בהצלחה. תודה רבה לוויאמוור על האירוח ועל הארגון. תודה רבה לכם שבאתם. פתחתי לכם סרטון. אני מקווה שהסאונד עובד והכל בסדר. קלאסיקה, כולכם ראיתם כבר. קראתי, ראיתם? לקחת זמן, בכוונה חיכיתי שנייה, כי לא צריך להגיד לי לא קראתי. אני יודע מה הוא כבר הרבה זמן פה. אוי, לא שומעים את הסאונד. פסו דיבור. קיבלתי. אני צריכה להדליק את המאמץ. מה, צריכה להדליק? בואי תדליקי לנו. אז שווה את המאמץ. מתחיל מההתחלה. מישהו לא ראה את זה? לא יודע מה הוא אומר.
תודה רבה. תודה רבה.